מי שמישה מישה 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 מי שנכנס אדר מי שמישה מישה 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 מי שנכנס אדר מי שנכנס אדר מרבין משנכנס אדר מרבים בשמחה, ואנחנו נמצאים הערב בליל זין אדר. ערב טוב, תחילת שבוע טוב, בשורות טובות, בשם השם הטוב נעשה ונצליח. אמן. היום נעסוק בזוהר הקדוש עם ביאור מתוק מדבש מתוך קונטרס בשיננתם לבניך. שיעור מיוחד, מיוחד מאוד. הנחת הכי גדולה, הטוב הכי גדול שיכול להיות לאדם בחיים פועלי אדמות. זה אדם שיש לו על מה לקום בבוקר, שיש לו על מה לישון בערב, שיש לו בכל מצב ובכל תקופה ובכל אירוע שהוא מסתובב קרית. לא משנה מה עובר עליו, לא משנה מה קורה. יש מה שמרגיע אותו, יש לו משהו שעושה לו טוב על הלב. זה האדם שיודע שיש לו איזה יורש עצר רוחני, שיש לו איזה בן, איזה בת, שעושים את מה שצריך לעשות. אין שקט ורוגע נפשי וסיפוק וחיות יותר מדבר זה בעולם הזה ובעולם הבא. כל מניע, כל תרדה, כל אירוע שקורה, ניסיון, ביזיון, התעלות, השפלה, ירידה לצורך עלייה, הוא שורד את הכל. הוא שורד את הכל, יש לו את הפינה החמה שלו, שמרגיעה אותו, שעושה לו טוב. היקר שלי, הנשמה שלי, נוסע והולך בדרך טובים. כדי להגיע לדבר הזה, שאין חולק עליו, משום שראינו בעולם לכאן ולכאן. אני עבדכם מסתובב בהרבה מקומות. אני מכיר אנשים עשירים ועשירים מאוד. כל נעל שהוא קונה, ביום שהוא לבש אותו, הוא מוריד אותו, כבר לא לובש אותו פעם שנייה. זה לא אדם שמהכבוד שלו ללבוש אותו נעל פעמיים. הנעל הזאת עשתה את שלה, גמרנו. יש אנשים כאלה. חליפה שלבש, אין מצב מכביסה. נגמר, לבש, שים אותו על העץ, עושים אותו זה, כבר... העובדים יטפלו. יש להם בתים בקיסריה, יש להם בתים ב... הרצליה, יש להם בתים בזה, כפר שמריהו. רק העובדים מתפרנסים שם. הם כמעט לא בארץ או לא פה או לא שם. האנשים האלה בוכים מרורות על הילד, על הילדה, לאיפה הגיעו, מה עשו, החיים הרוסים. אוי אוי אוי, עם כל הצחצוח ועם כל השינון ועם כל ההון שיש להם, אין להם כלום, כלום שבכלום. יש מאידך גיסא, אנשים וגם שכנים שלי קרובים, ממש קרובים, של לקנות את הלחם בבוקר, הלחם הפרוס, אין להם. אין להם ללחם הפרוס, כפשוטו. אני לא מדבר על הממרח כדי למרוח את הלחם. יש אנשים כאלה. אתה רואה לחיים של ילדים ולחיים של הורים, איך ככה? מה זה מבסוט, מאושר? איך זה? הוא סוחב עליו עגלה של 14-15 נפשות בבית, והבן אדם קורן זורח, אין לו כלום, אין לו את הלחם ממש. יש גמח לחם בשכונה,
פעמיים בשבוע מורידים מסעית של לחם, מי שאין לו זכאי לקחת 2-3 כיכרות. אשרי עם ישראל. באים על הבוקר, לוקחים כיכר לחם פרוס. מזה אנשים חיים. לא דיברתי על האש, לא דיברתי עוף, מחובס בשבת בקושי. ואנשים חיים עם צהלה בפנים, עם עושר. מה קרה? יש לו נחת מהילד, מהילדה. הילד הולך תלמוד תורה, שם סיום משניות. הילדה הביאה תעודת מצטיינת. אך, זה ממלא אותו. זו הברכה, כי שם ציווה השם את הברכה, חיים עד העולם. לא כסף, לא זהב, לא אורך ימים, לא נכסים ולא כלום. רק בן ובת בדרך המלך, וקל וחומר נכד ונכדה. ומי שאין לו את זה, הוא האומלל מספר אחד בעולם. חד וחלק. ואיך עושים את זה? ואיך מגיעים לזה? או אולי לפני 400 שנה, 500 שנה, בימי הבעל שם טוב, בימי הזה, היה דברים כאלה. היום באנו בשיעור הנוכחי להסביר ולהבהיר קודם את העובדה ואת המציאות. תדע זו הדרך, זה העניין, כך צריך לחנך, וזה הדבר העיקרי של אנוכי השם אלוקיך בתורה. מי שרוצה להבין מה זה אנוכי השם אלוקיך, זה תכף נראה את זה מפורש שחור על גבי לבן. מי שרוצה להבין, משה קיבל תורה מסיני ומסרה לישוע וישוע לזקנים עד הדור שלנו, זה. זה אבא שהולך עם הילד שלו יד ביד ומדבר איתו דברי תורה. זה. אחרת תעשה 100,000 אילולות למשה רבנו, ומשה רבנו לא איתך. כי משה רבנו נמצא, משה קיבל תורה מסיני ומסרה. איך התורה נמסרת? לא מושון ולא אף אחד אחר. אלא משה. איך התורה עוברת במסורה מדור לדור? אנחנו הולכים ללמוד את זה. איך שזה עיקר העיקרים ביהדות, והשורה הראשונה שווה לאנוכי השם אלוקיך. עוד לפני שאתה מניח תפילין. עוד לפני כל זה, ואפילו עוד לפני שאתה לומד תורה. שהבן שלך מתחבר אל התורה. ויחד עם זה, אנחנו נבהיר ונראה גם בהמשך השיעור, איך הדבר חי וקיים ומציאותי גם בדורנו שלנו. ושלא תחשוב שאני מספר לך על איזה מדע בדיוני, או על איזה סיפור שהיה אולי בזמן האבות הקדושים. לא, אחי, היום בדורנו, יש מציאות כזאת. יש ילדים שמהלכים גאונים, ילדים עוד לפני בר מצווה. כולם מלאים, קופסה של תורה ומעשים טובים. הלוואי על כולנו. כל הדברים האלה נלמדים משני מילים בתורה הקדושה, ושיננתם לבניך. יש לך ילדים, יש לך תפקיד איתם, של אבא ושל אמא. האבא מחוץ לבית, בעיקר האמא בתוך הבית. כל אחד ואחד מקנה להם את מה שבכוחו, ביכולתו ובנתונים שלפניו. אני אומר כאן עוד מילה אחת, קשה לי להגיד אותה, כי כולם יודעים עד כמה אני בעד לך תתחתן ובואי תתחתני. אני הראשון שדוחף לזה עד כדי גדר ומציאות. שאחרי 120 שנה פלוס, כאשר אם ירצה השם, יגיע הזמן, וישאלו אותי למדת התורה, אני לא חושב שאני אענה על זה. אני אביא את החתנים שיתחתנו. אני התעסקתי לחתן אנשים, לא להשאיר אותם רווקים. ואת זה אני אענה, כי זה גדול מתורה. כי ספר תורה מוכרים בשביל לחתן זוג. ועם כל המעלה הזאת, שברוך השם בכל שבוע שניים שלושה ממה שאתם יודעים ומה שאתם לא יודעים. כל שבוע,
לפחות שניים, שלושה ופלוס פלוס. בארץ ובעולם. בחסדי שמיים אני גרמתי להם להתחתן. ועם כל זאת אני רוצה לומר את השורה הבאה, אחים יקרים. דרו לכם באוזן השמאלית ובלחש. יש בחורים ובחורות שחסד עשה איתם בורא עולם, שעדיין לא התחתנו. כי אם היו מתחתנים, היו מביאים ילדים לגיהנם וגיהנה גיהנם. אז אולי יותר טוב ששם אותם על המתנה, עד שיבואו היום כאן למעבדה, ייפתח להם האוזניים בשביל מה מתחתנים ואיזה ילדים מביאים לעולם. וזה לא סיפור של חתול פגש חתולה, והנה יצא ילד. והנה יש עוד אחד, אז קח אותו, תביא אותו, תרשום אותו, תוציא אותו, תעשה איתו, עוד עול עליך. זה לא עול, זה החיים שלך. בשבילו באת לעולם. את השהחיינו לא מברכים בחתונה, מברכים בברית. ביום שזכית לילד, ביום שאתה מכניס אותו לתורה לחופה למעשים טובים, אז שם יש את השהחיינו. ביום שאתה לוקח אותו לתלמוד תורה, לא שילך בעשעה שיבוא בזה, עזוב עשעה גם אם יש 100 עשעות. לחתיים הילד, תהיה צמוד אליו, תן לו יד יד, לך איתו לעשעה, תחזור, תביא אותו, תודה לבורא עולם, כל הדרך בהלוך ובחזור, תרקוד בשמחה, לקחתי את הילד תלמוד תורה, החזרתי אותו. ולא משנה מה הגיל, לי ברוך השם בחסדי שמיים, יש בת בת 16 שתהיה בריאה אפרת. אני אתמול שעה וחצי מזמני לקחתי ללוות אותה לתחנת האוטובוס. כי היא הולכת ללימודים. שעה וחצי רק הלוך, לקחתי אותה, חיכיתי, המתנתי עד שיבוא אוטובוס, ישבתי, פטפטתי איתה. סגרתי באמצע היום את הכל. מה זה חינוך הילדים, זה כל הזמן פירוש. ילד צריך להרגיש אבא, אבא צריך להרגיש ילד. צריך שיהיה כימיה ביניהם, צריך לשבת ביחד. לא יש אוטובוס, קחי כרטיסייה, קחי נטעין לך את הקו רפתם, לכי תעלי תסעי תבואי. איפה הקשר הנפשי? איפה החינוך? ילד וילדה שמתחנכים בצורה כזאת, שהאבא והאימא הם חברים שלהם, שהם גוש אחד וחלק אחד. הילד חושב פעמיים בשעת משבר, בשעת עלייה, איך יסתכל על אבא, איך אבא יסתכל עליי, איך אימא, לא נעשה את השטות הזאת, כן נעשה. וכל אחד יש לו תיצרים. זה לא נקרא בזבוז זמן. זה קודש קודשים שבעולם. זה לפני הכל, ואצלי זה לפני זיכוי הרבים גם. סגור הכל, שב עם הילד, שב עם הילדה, בת 16 אז מה? מה אתה חושב? נגמר החינוך? חינוך זה עד 120. לפני בר מצווה זה עיקר שיש יצר הרע, אחרי בר מצווה אז גם יש יצר הטוב, אבל יש גם תאוות אחרים, טיפש עשרה וכו'. אתה חייב להיות צמוד, אתה חייב לראות, להשגיח על הנכס. יש לך נכס! יש לך נכס! לא תשטפי כלים, תעשי זה הוראות בבית, האמא או אבא, זה לא זה חביבי. הכל צריך לבוא מאהבה, שיהיה פשוט רגש, זכות! לשטוף את הכלים של שבת. איך זה מתחיל? כשבאים פה לשיעור תורה ושומעים מה יש לך ביד, כי הרבה אנשים לא יודעים מה יש להם בידיים. לא יודעים. הביא עוד איזה גוש בשר, 20-30 קילו, מגדל אותו, מטפח אותו, תן לו לאכול, אתה מגדל פודל, מגדל גם ילד, מגדל גם זה, מגדל ההון. לפעמים זורק עליו יאללה על המן, לפעמים זה, לפעמים מטומטמת, לפעמים, אתה יודע מה אתה עושה? יש לך את הנכס הכי יקר בחיים בידיים. סגור עבודה, סגור תפילה אם צריך גם כן. כן, גם תפילה בציבור תסגור, אם צריך. ושב עם הילד והילדה. ושיננתם לבניך. השיעור הזה הוא כתוספת למה שנאמר בחנוך לנער, וכתוספת למה שנאמר בנחת מהילדים, ועוד ועוד שיעורים בנושא הזה, חינוך הילדים. נתיבות החינוך, כל אלה עוסקים בענייני חינוך, והיום באנו להוסיף עד כמה מגיע הערך והמעלה של זה העניין, ושלא תיקון בשום פנים ואופן תורת משה המסורה מסיני רק בדרך הזו. ההלכה בשולחן ערוך, מאי מתי מלמדים את הילד תורה?
שמתחיל לדבר, אתה כבר מתחיל לדבר איתו בדברי תורה. שמתחיל לדבר. אז אתה מתחיל לדבר איתו דברי תורה. לא פו הדוב. לא חביבי, שמע ישראל, תתחיל ללמד אותו. את התקווה, את ההמנון היהודי, שזה שמע ישראל. זה מה שאתה מלמד ילד. ולא עוגה, עוגה, עוגה. חביבי. נכון יהיה מעגל, תספר לו סיפורים. שומע, לא שומע, אל תדאג, ישאל מתוך דברי תורה, הנשמה מרגישה. אם על רבי חנינה בן דוסה אמרו, על רבי חנינה בן דוסה, זכות ההגנה עלינו לכל ישראל, אמן. אמן. על רבי חנינה אמרו, אשרי הולדתו, אשרי האמא שילדה אותו, כן, ועוד. מה זה אשרי האמא שילדה אותו? הייתה באה לבית מדרש כשהוא בהיריון עליו. וככה אותו תנא ואותו אמורה, ויש כמה כאלה שחזל סיפרו לנו עליהם. שספגו את הדברי תורה כבר בהיותם במעי אימם. כבר משם ניתבו אותם. למדנו בשיעורים אחרים. לא פשוט לאימא ללכת לגן החיות כשהיא בהיריון בכלל. שהעובר לא יקלוט איזה משהו לא קשה. אפילו על גן החיות דיברו. לא שזה אסור, אבל סגולית זה לא טוב. יש הרבה דברים מותרים, אבל סגולית זה לא טוב. מבחינת הסגולה שלהם הם לא עושים טוב. לכן צריך לזהירות בהם. וזה היקר לנו מכל. זה נפש הילד שנשאר אחריך, ואת הרושם שלך הוא ימשיך עד עולם. זה את נפש הילדה שבאה אחריך. אני אזכיר כאן עוד אזכור אחד קטנטן, וממנו באר הפנימה. ידוע לכולנו את האמור, בראש השנה ספרי חיים וספרי מתים נפתחים. כולם מבינים למה ספרי חיים נפתחים. אנשים חיים פה, מה עשית, מה לא עשית. ספרי חיים נפתחים. אבל ספרי מתים למה נפתחים? מת, נתן דין וחשבון, נידון, נגמר המשפט, חלס, הלך למקום שלו. מה נגזר, נגזר. מה נפתחים? למה נפתח בראש שנה מחדש המתים? ושאלה שנייה, צמודה אליה, למה בכל שנה עושים בכלל הזכרה? מה זה כל ההזכרה הזאת? והתשובה היא אחת. בכל ראש השנה לא רק דנים את האנשים החיים. דנים גם את אלה שנפטרו לפני 20, 30 ו-40 שנה. הפירות שהשארת פה, לאיזה כיוון הולכים? עוד תורה, עוד תפילות, עוד יהדות, עלה המניה שלך הנפטר ואתה מתעלה למעלה. לא חינכת בדרך הטובה, עשו עוד פשעים ועוד זה, אותך מורידים לגיהנם יותר למטה. למרות שדנו אותך כבר שנה שעברה. מה השארת כאן בעולם? לכן ספרי חיים וספרי מתים כל ראש השנה נפתחים. ולכן ביום השנה יש דין נוסף על המעגל השנתי, מה השארת בבנים בבנות. מי החליטה ללכת יותר צנועה ומי פשוט זרקה יותר בגדים. וזה בא בעקבות החינוך שלך, איפה אתה שמת אותם. כל הדברים האלה לא נגמרים רק כשאדם נפטר, אלא גם אחר הפטירה הדברים האלה הולכים ונחקקים והולכים ומסתעפים. וגדולה מזאת, במקום אחר גם למדנו, שכאשר אדם עושה חתונה לבנו, כאשר אדם עושה ברית לבנו, כאשר אדם עושה שמחה של מצווה לבנו, מבואר בזוהר פרשת פנחס, עוקר הקדוש ברוך הוא את הסבות מעולם העליון שיבואו לאותו אירוע. השאלה נשאלת, למה עוקר? מי צריך לעקור אותם משם? תגיד להם, יש חתונה, למה לא יבואו? צריך לעקור אותם משם? רוצה הקדוש ברוך הוא להביא אותם לשמחה של הצאצאים? יגיד להם, יש שמחה של צאצאיכם, בואו. אלא יש מצבים שהילדים הולכים בדרכים לא נכונים. והם לא רוצים לבוא ולא רוצים להסתכל איזה בושות, איזה פדיחות השארתם פה בעולם. לא רוצים להיות באותה חופה כשאחת הולכת שם עם כל הגב חשוף. ולא רוצים להיות באותה חופה שאין בכלל בישיבה ובאכילה שם בכלל מחיצות. לא רוצים להיות שם, השכינה לא שם. הרי הלכה פסוקה בשולחן ערוך.
לא בשולחן ערוך, אלא בשאר מפרשים. לא מברכים ברכת שהשמחה במעונו, בחופה שיש שם פריצות. לא מברכים. והרבה רבנים גם מבליעים את הברכה, אומרים, המוני, ונגמר את הסיפור. השכינה לא שם, תשכח מזה. איזה שמחה במעונו, שמחה לא נמצאת שם בחופה. לא ייתכן בחופה שהולכים שם בפריצות, שהשכינה תהיה שם. ההורים לא רוצים לבוא לחופה. הקדוש ברוך הוא עוקר אותם בעל כורחם, זה הפירות שלכם. תצטערו, כן. אז הם באים לחופה ובוכים. ואתה נראה לך שיש שם שמחה. אחר כך אל תתפלא, למה בסוף החופה הוא נתן לשני בלוק בראש. מאיפה השטן הזה בא? הרי זה שמחה, מה קרה? שטן היה שם, לא חופה היה שם. הכל מתחיל מהראשון, איך השתדלת ועשית כל אשר ביכולתך לחנך את הילדים בדרך הישר, להנחות אותם ושיננתם לבניך. עוד איזה הערת חיתום פה. אנחנו מדברים על אדם שהיה בכוחו או באפשרותו, אבל אדם שעשה הכל מבלי לשקר את עצמו, השקיע ונתן וחינך ומסר את נפשו על כך והתענה על חינוך הילדים, ונתן צדקות ושידל אותם והלך לקבל עצות והלך לקברי צדיקים והוריד דמעות וקרא תהילים על זה יום יום. ועם כל זה, בנו של רבי שמעון, נכדו של רבי שמעון בר יוחאי, יצא לאיפה שיצא עד שיחזירו אותו בתשובה. נכדו של רבי שמעון בר יוחאי, בנו של רבי חיים מצ'רנוביץ', בעל סידורה של שבת, יצא לאן שיצא. עוד הרשימה ארוכה. אין דין על ההורה שעשה באמת, באמת, רשם אותו לגן חרדי, לקח אותו, היה חבר שלו, עשה את כל מה שביכולתו. ועם כל זה לאלוקים פתרונים, זה לא בידיים שלך. על זה לא תענש. חשבונות שבהם אתה לא יודע, ויקוים ושבו בנים לגבולם. המדובר הוא על הורה שמזלזל. מה יש? ילך לגן של נעמת, ילך לגן של בבלת, ילך, תלך, מה קרה? מסוף העולם, מה? לא חינוך, לא מלמדים שם. ילך לאמונה שאין שם שום אמונה, גויים שם. ילך לפרווה, ואני מרשה לעצמי לומר, לאוהבי ישראל, אבל מקומו של חרדי לא שם, בית חבד. אשריהם ישראל. אוהבי ישראל מקרבים, אבל את כולם. ואם אתה חרדי לחלוטין, אי אפשר שהילד שלך יהיה ממקום שמנסים לקרב אנשים שאין להם כלום. מה לעשות? אשריהם ישראל, אני חוזר ואומר שוב, במקום שאין כלום עושים הרבה. אבל מרוב פתיחות של אהבת ישראל, בורח בין האצבעות. אם אין כלום ומצאת את עצמך באמצע מדבר, עדיף שתשים שם, משתשים בחילוני לגמרי. אבל תבין אחי, זה לא בדיוק המקום. אז תחשוב פעמיים. אתה לא מחפש אחר כך בת בשירות לאומי, או בת בגימנסיה, ובחבד משם כן הולכים לשם, לקולג', במקומות מסוימים. וגם יביאו לך מכתב ברכה מהרבי. במסיבות מסוימות, הוא עשה את מה שעשה, כי ככה צריך לעשות לשעתו. אבל זה לא תורה להורות לכתחילה לדורות. שוב, לא מזלזל, אשריהם ישראל, אבל לכתחילה אתה לא הולך לחפש... אי אפשר ככה. אתה צריך לסגור מסגרת על ילד שבאמת יהיה על הכתחילה של הכתחילה. ולכן אתה תיקח לגן תורני ולבית ספר תורני ולמקום ששם תנווט אותו בצורה הכי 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 שיכול להיות. אני לא מדבר, וזה בשום פנים ואופן לא נקרא. מי ששם את הבן שלו בממלכתי דתי, עדיף שישים אותו בחילוני גמור לכתחילה. עדיף שישים בחילוני גמור. משום שממלכתי דתי זה דמיון שזה דתי. ועד רבה גודלים וחושבים שאפשר לעשות טקס של שבת וטקס של אבדלה וטקס של ההוא, ואין שם יהדות בכלל. זה עשיו, הולך על פי בני עבודה זרה רוצה לקפוץ, על פני בתי מדרשות רוצה לקפוץ, והכל טוב לו, זה בסדר, מה רע? הסייף והספר ירדו מהשמיים, יותר טוב שלא יהיה בכלל. שיגדל כמו חילוני ופעם יתעורר ויחזור בתשובה. מאשר אחד בכלל שפוסח לשתי הסעיפים ומשקר את עצמו בדמיון. ממלכתי דתי לא קיים ביהדות.
נקודה. וגם סמכות הרבנות לא קיימת ביהדות, כי זה וזה אותו דבר. ודי למבין. נחזור עכשיו לענייננו. אתה רוצה ילד באמת שמשה קיבל תורה מסיני, הוא מסרה לישוע, וישוע לזקנים, וזקנים לנביאים, עד שבאמת התורה נמשכת שמה. על פי האמת, כל אבא מחויב ללמד את הבן שלו, מה שקיבלת מאבא שלך. אבא שלך, מה שקיבל מאבא שלו, וכן הלאה. הערב, עולה לילול, הילולה של משה רבנו עליו השלום, זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל, אמן. הרב של כל ישראל, הוא הרב הראשון שלנו. והתורה שלו מונחלת דור אחרי דור, דור אחרי דור. כולנו תלמידים שלו. כולנו גם היום. בתנאי שאנחנו לא ברחנו מהחוט. ממשה קיבל תורה מסיני. שלא ברחנו לפשרות ולא ברחנו בכלל לשקר את עצמנו. נקרא בפנים. הנה משה קיבל תורה מסיני ומתאמן ואלך, כולו תלמידים אינו מדילך. ממתן תורה ואלך. כל תלמידי החכמים הם התלמידים שלך, של משה רבנו. והיינו, מיהושע עד סוף כל דרים, מיהושע עד סוף כל הדורות, הדאו דאמרינן זה שאנו אומרים בראש פרקי אבות, משה קיבל תורה מסיני, ומסרה לישוע וישוע לזקנים וזקנים לנביאים עד סוף כולו, עד סוף כל הדורות. ומן המציאות שכל אבא יעביר לבן שלו את מה שהוא קיבל מהאבא שלו. ושיננתם לבניך, אתה האבא צריך לשנן לבן. אלא שלא כל אדם מאיתנו נמצא במציאות להושיב ילד במקום לשלוח אותו לתלמוד תורה או לשלוח אותו למקום שהוא יישב וילמד אותו כל הזמן. לא כל אדם מאיתנו מוכשר להעביר את התורה בצורה זו. לכן רבי חייא תיקן ועוד שיהיו יושבים בתי מדרשות, שיהיו יושבים תלמידי חכמים, שיהיו מלמדי תינוקות, ויקפצו אליהם, והם יעבירו את התורה מסיני. ואתה, אבא ואת האמא, מה התפקיד שלכם? לגבות את אותו מחנך. לגבות את אותה מחנכת. הם עושים את העבודה שלכם. לא לפתוח קבוצת וואטסאפ של אמאות וכל היום ללכלך על הגננת ועל העוזרת לגננת, מה ראו במצלמה ואיזה פשע היא עשתה ואיזה פשע נדמה שהיא עשתה. ועל כל סריטונת של ילד להפעיל את כל הזעקות שבעולם. בבית אתם לא מסתדרים איתם. על הגן יש לכם תלונות. אותו מורה, אותו מחנך, אותה גננת, הוא שליח שלך. להעביר את התורה מסיני, מה שאתה לא מסוגל לעשות בבית. חול המועד, חופש, אתה לא מסוגל להחזיק את הילד שלך בבית כמה ימים. אותו אחד, אותו מורה, אותו המורה, אותו גננת, מחזיקים אותם ימים ושבועות. יש להם את הכישורים ואתה צריך לתת להם את הכוח. לגבות אותם. קודם כל, המורה צודק. המורה צודקת גם אם היה משהו. הרב צודק, המחנך צודק, הוא קודש קודשים. כשאתה הולך לקחת את הילד שלך לתלמוד תורה, עם הילד ביחד או לגן, תעמוד ככה ליד הגנן והגננת. ככה. כמו שאתה עומד תפילת עמידה. שתי ידיים על החזה. הם מעבירים את משה קיבל תורה מסיני לבן לבת שלך. הם עושים מה שאתה לא מסוגל לעשות, אפילו בבית. הם השליחים מימות עולם עד היום הזה. תן להם את הגיבוי, את התמיכה, גם אם הילד יתלונן, גם אם אמר מה שאמר וגם ראית בעיניים. תשתוק. קודם כל תן להם את הגיבוי. אם יש משהו שצועק וכו' וכו', לך שב על זה יום, תירגע. לך תשאל את הרב שלך מה נכון לעשות בנסיבה הזאת. אם ראוי שאתה תדבר ישירות, או מישהו אחר ידבר ישירות, או כדאי לבדוק את זה עוד הפעם. אל תתפרץ, ולעולם לא ליד ילד תשבור את הכבוד של המורה או הרב. לעולם לא תעשה דבר כזה. קודם כל הוא צודק. זה מעביר את מה שאתה לא יכול להעביר. את המסורת ממשה רבנו, בכל דור ודור. ועם כל זאת, שאנחנו מפקידים את הילדים ביד הגנן והגננת, המחנך והמחנכת, והם מעבירים את התורה של משה רבנו, עדיין בשליחות הזאת לא נפטרנו. ועדיין יש לנו הרבה מאוד מה לעשות בתוך הבית עם הילדים, כי הם ישנים איתנו, קמים איתנו, חיים איתנו, נושמים אותנו.
יש לנו די ויותר איך לחנך אותם. אבל עכשיו אני צריך להניח תפילין, יש לי זמן תעסק עם הילד. אבל עכשיו אני צריך זה. תכף נראה בזוהר הקדוש. 13 מצוות נרמזו בפרשה ראשונה של קריאת שמע. ואהבת את השם אלוקיך וכו' וכו' וכו'. בוא תראה את הדירוג, איזה מצווה קודמת למה. ואז תבין, אם יש לך להניח תפילין, או יש לך עכשיו כרגע לתת צומי לילד, מה לפני מה? נקרא בפנים. ואמר כי, לשר פיקודין אחה בימינה, י' ג' מצוות כמספר אהבה. יש כאן בפרשת ואהבת של קריאת שמע ואיינו. ואהבת את אדוני אלוהיך, אחדה, הרי מצווה אחת, של אהבת השם. תודה לבורא עולם, תעלל אותו על הטוב שעשה איתך. בכל לבבך טרן, הרי מצווה שנייה, שאתה צריך לאהוב אותו בכל מצב שאתה. בכל נפשך תלת, הרי מצווה שלישית, אפילו אם זה מסירות נפש. בכל מאודיך, ארבע, הרי מצווה רביעית. אז עד כאן, ארבעה מצוות נכללו במה? באהבת השם. אתה צריך לאהוב את הקדוש ברוך הוא איכשהו. צריך לאהוב אותו בין ביצרתו בין ביצרה, לא משנה מה עובר עליך. בכל נפשך, בכל מאודיך, בכל ממון, בכל מסירות נפש. וכאן הגיעה המצווה הבאה, מצווה החמישית. ושיננתם לבניך שתלמד את בניך תורת משה. ולא יפנו לדבם לדברים בטלים. זה המצווה החמישית. מה המצווה השישית אחרי שאתה מלמד את הילדים? שאתה תלך ללמוד. ודיברת בם שתלמד, ודיברת בם שתלמד בעצמך תורה. השיטה הרי מצווה שישית. אבל מה קדם לי שאתה תלמד תורה? תלמד את הילד שלך. בשבטך בביתך, כלומר שלא יתרדו ותרדת הבית, לא בגלל מניעות שקשה לך הבית וצריך לעשות כך וכך אתה נמנע. השבעה, הרי מצווה שביעית. בלכתך בדרך, מתי לומדים תורה, אפילו כשאתה בדרכים, את מניע הרי מצווה שמינית. בשוכבך, התשעה הרי מצווה תשעית, כשאתה הולך לשכב אפילו במיטה. בקומך, עשרה הרי מצווה עשירית. אחרי כל זה באה מצווה 11. וקשרתם להיות על ידיך. 11 הרי מצווה י' א', ואלו תוטפות בין עיניך, הטרסה הרי מצווה 12, והמזוזה היקרה שלנו, איפה נרמזת פה? וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך, הטרסה הרי מצווה 13. לפני המזוזה, ולפני התפילין של יד ושל ראש, ובכלל לפני הלימוד תורה שלך, ושיננתם לבניך, אחרי אהבת השם. רבי שמעון זוהר קראנו בפירוש, כאן כרגע. 13 מצוות שנרמזו כאן. עכשיו אתה שואל את עצמך בסדר עדיפות, מה לפני מה? קודש קודשים שיש לך כרגע, זה שיננתם לבניך. קח את הילד שלך, תן לו את הצומי, תן לו את החינוך. קח את הילדה הקטנה שבאה עם הציור מהגן, ותן לה את תשומת לב. תחנך אותה ליהדות. לא תקנה לה טאבלט ותחסום לה את השכל ואת הראש ואת הנשמה. רחמנה ליצלן. לא, בשביל, ולא תגיד לי שיעורי תורה לשיעורי תורה. רחמנה ליצלן. ילדים לא צריכים את זה. בשום פנים ואופן. אותם תיקח לתכנים יהודים, לבית האור, לנפש תאורה וזקה, לשם תנתב אותם. איך זה מתחיל? עם כל החברים בכיתה כך, אתה לא תצליח לעולם להגיע כך. לכן לכתחילה, תשים אותם במקום, בגן, בתלמוד תורה, שאין בכלל דברים כאלה. אין דברים כאלה. מיום שאני נולדתי ועד היום הזה, מעולם כמעט לא היה לי מחשב בתוך הבית. אני מחזיק אולי מספר מחשבים. לא בתוך הבית. חדר מבודד לגמרי בכלל. לא בתוך הבית, בשום פנים באופן. לעולם ילד לא נכנס לשם. זה לא קשור בכלל לבית. גם מחשב של דברי תורה. זה לא בבית, זה לא בשביל זה. ילד צריך לראות דברים אחרים, צריך לראות ספרים, צריך לראות יהדות. הראש לא צריך להיות מונח בחינוך, לא מונח בתוך דברים כאלה. ולא בסרטים של גרוב בייס, חינוכי, לא חינוכי, אחי, זה הדרך לשאול.
גם לא זה. לא. זה לקחו את החילוני וחיפשו אותו יעני. זה לא חינוכי. זה לא תורני, זה לא לילד. למרות שהוא נמכר בחנויות של דתיים יעני. לא. ילד לא צריך דברים כאלה. תשמור על הדבר היקר שנתן לך בורא עולם. עניין זה לא ייקון בשום פנים ואופן לאדם ששם את הילד או הילדה שלו בממד או בשמד או בכל חינוך אחר שזה מעורבב שמה, תשכח מנחת מהילד ותשכח באמת מהשיננתם לבניך. אתה חי בדמיונות. כדאי שתעצור ותעשה קצת חושבים, ואם טעית עד עכשיו שב בסוף השיעור עם דף ועט ותעשה לעצמך קצת אחרי שאני פה 80 שנה בעולם והשארתי נכדים כאלה וילדים כאלה ואולי גם נינים כאלה כמו שיש כאלה כאן שיהיו בריאים, אם הם לא בדיוק בכיוון, כל מה שעשיתי בחיים לא עשיתי כלום. כשאני יוצא מפה ולא השתדלתי באמת, כל פעם שילד או נכד בא אליי הביתה, לשבת איתו, להדריך אותו, לעשות איתו, שרפתי את עצמי, חבל על כל מה שעשיתי פה. כי ידונו אותי על זה. אלא אם כן, אני מעכשיו חוזר בתשובה ומשתדל, וכל ילד שמגיע, בוא נקרא משנה אחת, בוא נלך אחד לבית כנסת, בוא נגיד איזה דבר תורה, בוא תנסה להציל לפחות מה שאפשר להציל. כשלקחנו את קריאת שמע עם 13 המצוות שבה, ראינו את מיקומה של ושיננתם לבניך. אבל זה רק היה התחלה. בא רבי שמעון הצדיק ואומר, תדע לך יש 10 הדיברות. כולנו מכירים 10 הדיברות. אנוכי השם אלוקיך, לא יהיה לך אלוקים אחרים על פניי. 10 הדיברות הקדושות. את 2 הדיברות הראשונות שמענו ישירות מפיו של בורא עולם. 2 הדיברות הראשונות. אחד דיבר אלוקים, 2 זו שמעתי מפיו של הקדוש ברוך הוא מעמד הר סיני. יבוא רבי שמעון ויגיד, אני רוצה להגיד לך מה נכלל ב10 הדיברות האלה. אתה יודע איזה מצווה כנגד כל דיברה? נקרא בפנים. כד אתה רבי שמעון, כשבא רבי שמעון לבית המדרש אמר, הוודאי פרשתה דקריאת שמע. הרי ודאי פרשה ראשונה של קריאת שמע, רמיזה ב10 אמירן כמדו הוקמוה. רמוזים ב10 הדיברות כמו שפרשו החכמים בפרשה הראשונה של קריאת שמע. והכי הוא ודאי וכך הוא ודאי. כי מה שכתוב, והיו הדברים האלה, כללה ד10 אמירן אינון, הם כלל כל 10 הדיברות. כי בא לרמז שכל 10 הדיברות יהיו על לבביך. ובגין כך 10 פיקודים ניתחה לקבל 10 פיקודים דאורייתא. לכך יש כאן בקריאת שמע 10 מצוות. כנגד 10 מצוות שב10 הדיברות שבתורה. ומה אינון? מה הסדר? ומי עם 10 מצוות ואמר א' המצווה הראשונה שנכללה פה. ושיננתם לבניך כנגד אנוכי השם. כי כל המלמד את בנו תורה כאילו קיבלו מהר סיני, אנוכי השם אלוקיך. והיינו קבלת אלוהותו ותורתו, לא לבניו ולתלמידיו. אנוכי השם אלוקיך. לומד תורה, מלמד את הבן שלך תורה, מלמד את החבר תורה, לומדים ביחד תורה, אנוכי השם אלוקיך. ב' ודיברת בם, ואמרו חז"ל בם ולא בדברים בטלים, זה כבר בשבילך. והוא כנגד לא יהיה לך אלוהים אחרים, זה גם עליך, גם על הבן. כי דברים בטלים היינו כעובד אלוהים אחרים. ג' בשבתך בביתך כנגד וכו' וכו', אני פה לא הערכתי עם המאמר, כתבתי וכו'. ה10 לקבל 10 אמירן, הרי יש כאן 10 מצוות בקריאת שמע כנגד 10 הדיברות. כאשר הראשונה שבהם, לדיברה הראשונה, אנוכי השם אלוקיך, זה ושיננתם לבניך. מה נשאר אחרי ששמעת כאן, הדיברה הראשונה, האמונה, מצוות האמונה, מנת אלוקים, אנוכי השם אלוקיך. יש לזה מחיר, יש לזה תגנך מחיר, הנוחיות שלך, והרבה פעמים גם הנוחיות הרוחנית שלך. אתה היית רוצה כרגע לקיים מצווה כזאת, או מצווה אחרת, והם אומרים לך, יש כרגע את המצווה של אנוכי השם אלוקיך. הדיברה הראשונה לפני כל המצוות, ושיננתם לבניך. שב עם הבן שלך, תלמד איתו תורה, תלמד איתו תורה. שלא ימוש ידך מידו. אין דבר כזה הולך לבית הכנסת ומשאיר אותו בבית. לא דיברתי על זעתות בן שבועיים. אבל ילד בגיל 5, מה זה נשאר בבית? מה זה
נשאר בבית. קח אותו לבית הכנסת, חנך אותו לאט לאט, שש, חנך אותו, מה זה נשאר בבית? אבל זה לא מתחיל מהחמש ושש. זה מתחיל מאהבת התורה שכבר מגיל שנתיים ושלוש, געגועים, אהבה, ואתה הולך לבית הכנסת בכיסופים, ואתה הולך איתו ברחוב ורוקד איתו, הולכים לבית השם, הולכים לבית השם. נכנס לילד בדם, אבא הולך בריקוד, הולכים לבית השם. הילד כבר דורש ממך, מתי אתה לוקח אותי? לבית השם. לא, הטמבל הוא, הולכים לראות כדורגל. הולכים לזה, הולכים לבית השם, אחי. זה הקריירה שלך, ושננתם לבניך כנגד אנוכי השם אלוקיך, תקנה לו את זה באהבה. שיכנס לו טעם, שיכנס לו חיות. אי אפשר לתת גזרות, בגזרות זה לא יבוא. יאללה, אתה בא, קום, קום, הולכים. קום, הולכים. מהירה ופחד כולם בורחים, זה לא ככה עובד. צריך לבוא באהבה, להקנות עליו את האהבה, ואתה בעצמך תבין שהמצווה הזאת קודמת לתפילין שלך. המצווה הזאת קודמת, והיא המצווה הראשונה של אנוכי השם אלוקיך. אחרי שראינו את המיקום של המצווה, בקריאת שמע, אם היא בין המצוות של 13 המצוות שנמצאים שם, והיא קודמת לתפילין וקודמת ללימוד תורה שלך. ואם זה שראינו שמיקומה בעשרת הדיברות כנגד הדיברה הראשונה. בואו ונראה עכשיו את הופעתה בתורה. תו פתח, עוד פתח אותו האיש ואמר לפרש מה שכתוב. אבל לפני כן, ואמר כי, עמוד ב' למעלה, דברנש חייב ללמד בנו תורה. האדם חייב, זה לא רשות וזה לא זכות, אלא זה חיוב. ללמד את בנו תורה, דכתיב ושיננתם לבניך, עד שיהיו דברי תורה משוננים בפיו, שהבן שלך כבר זורם לבד, מדבר בפה בדברי תורה לבד. ואי לא הוליף לאורייתא ופיקודין, כאילו עביד לפסל. ואם לא לימד אותו תורה ומצוות, נחשב לו, כאילו עשה את הבן שלו מה? פסל. ובגין דה, לכן כתוב לו, תעשה לך פסל, ועוד כי בעתיד להיות בן סורר ומורה, ומבזה אבוי ואימא, ומבזה אבי ואימו, וגוזל מנה כמה ברכן, וגוזל מנו כמה ברכות. דהואיל ויהיו עם הארץ, חשיד יהיו על כולה. כי הוא הועיל והוא עם הארץ וחשוד על הכל, ואפילו על שפיכות דמים וגילוי עריות ועבוד הזרע. אם הוא לא מחונך לתורה, והוא לא בשיננתם לבניך, לא, הוא לומד משפטים! אחי היקר, אני מכיר עורכי דין שלמדו משפטים ורצחו את האבא והאימא שלהם. אחד כזה משכונת רמות בירושלים. עורך דין שלמד משפטים, ושיסף את האבא ואימא שלו. אם אין תורה, כל דבר אחר לא יעזור. עתיד להיות רוצח, עתיד להיות בן סורר ומורה, גילוי עריות, בטח חבר, חברה, בתיך, על מה תדבר איתו, או עצם העיכוב מהחתונה, זה עצמו מחשבות גילוי עריות ועוד. שפיכות דמים, עבודה זרה, מה יש לו בראש? החוק של ניוטון, זה מה שיש לו בראש. קום שיהיה לך את החוק של בורא עולם, החוק של ניוטון. תגיד לי מה, העולם מרובע, העולם משולש, אתה רוצה לשים ציצית לעולם שיהיה לו ארבע כנפות? זה מה שיש לו בראש, תגיד לי זה מה שיש לך בראש פה כרגע, חוקר את הקוסמוס. תירגע, תירגע, תירגע אחי, תירגע אחותי. אם לא חינכת את הבן שלך ואת הבת שלך לתורה, והלכו לטכניון ולאוניברסיטה ולתיכון, לבריח התיכון, הלך עליך לפניהם. הלך על שניכם הלך. עמדת הפסל. זה מה שעשית. לא אני אמרתי, זה זוהר אמר לך בפירוש. המציאות אומרת לך את זה. הם גם לא יכבדו אותך, לא סמים, לא עליך ולא על אשתך. אתה בשבילהם רק הספומט. זה הכל. במקרה הטוב, עד שכבר יצא מהאף ומכל הכיוונים לגמרי, אז כבר יתפלחו לגור עם החברים, וגם אז יסחטרו אותך בדרך לא דרך. זה הכל. על מה אתה מדבר? אתה רק שכחת דבר אחד, ושיננתם לבניך. זה המצווה שעוד לפני כל האמונה, כי ממנה באה האמונה, וממנה באה כיבוד הורים, כי ילד שמכבד את הבורא, יש לו גם כבוד לאבא, ויש לו זה, ויש הכל, אבל אם אין כבוד לבורא, אין לו לרב, ולא לאבא, ולא לכלום. איי, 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 טוב, איך עושים את זה?
יאללה בוא תלמד, יאללה הולכים בית כנסת, יאללה קום, קום כבר, כמה אתה יושן, איך עושים את זה? יש אחד בא עם גזרות ופקודות וזה על הילד, על הילדה, אל תעשי ככה, כן תעשה, צועק, צועקת, מטומטמת, חיבת האור, כבר ראינו מעשים כאלה. איך הדרך לעשות ושיננתם לבניך? איך עושים את זה? אומר הזוהר הקדוש. תו פתח, פתח אותו האיש ואמר לפרש מה שכתוב. ושיננתם לבניך ודיברת בם. הנה מילת ושיננתם, היינו כמה דעת אמרת, כמו שנאמר חיצך השנונים. שפירושו דבאי ברנש לחדדה מילה דאורייתא לברק. צריך האדם לחדד ולשנן את דברי התורה לבנו. כחרבה דיושיננה בתרי סיטרוי. כחרב שהיא מחודדת ושנונה בשתי צדדיה. כמאמר חז"ל ושיננתם, שיהיו דברי תורה מחודדים בפיך. דהיינו שיהיו הדברים ברורים, מוסברים בפיו, שיוכל להסבירם גם לאחרים. בגין די עולה חידודה וחדווה דאורייתא. כדי שמתוך חידוד הלימוד, ייכנס בליבו שמחה בלימוד התורה. ולא ישתכח ליבה בטיפשותה, ולא ימצא ליבו בטיפשות ושכלות. כלומר, הלימוד תורה לילד צריך להיות בצורה מחודדת, בצורה שנונה, בצורה שהדברים יהיו מוסברים ויגיעו בשמחה, שיהיה כיף לילד ללמוד. תשתדל לעשות לו את זה בצורה הנאתית, חווייתית, שהוא ירגיש טוב עם זה. כי אם לא זה, איזה ילד יימשך ללמוד? יש לו הרי רק יצר הרע עד בר מצווה. זה דבר ראשון. ודבר שני, אפילו אנחנו אנשים מבוגרים, אם לא תיקח איזה הלכה או איזה דבר תורה, ותשים עליה סומסום, ותיתן עליה תבלינים, ותשים עליה קטשופ, ותשים מפה ומשם, זה לא נכנס טוב. צריך לבוא עם כל מיני רוטבים, רטבים, כדי שייכנס טוב. על אחת כמה וכמה לילד. הכלל הראשון הוא, כל שאלה שילד שואל ביהדות או בדבר, לא פוסלים במקום. מה אתה שואל שטויות? לא, לא פוסלים במקום. משום שהשאלה עצמה היא כבר חוכמה. הוא יודע לשאול. אבא, למה בית כנסת הזה ככה? למה זה ככה? יש לו שאלות. קודם כל תתייחס בכלל, תן תשומת לב למה שהוא מדבר, תן לו להביע את עצמו. תן לו לשים את הדברים, אתה הולך עם הנכד שלך, אתה הולך עם הבן שלך. קח את הדברים לתשומת לבך, אל תמחק ישר במקום. והרבה פעמים, כשתעשה כך, יתבאר לך שהנפש התאורה הזאת של הילד, שנראה לך שמה שאל ואיך שאל, גדולי הראשוני ראשוני מרשי והתוספות ועוד עמדו על זה בעומק. רק אתה אולי חסום בשכל ואתה חשבת שהוא שואל איזה שאלה שטחית. כי הוא נפש תאורה. הוא לא הספיק לעשות שטויות כמוך פה. פחות כוסות ויסקי הוא שאתה מאשר אתה שאתה. זה כבר מספיק. הראש שלו כבר בתדרים אחרים. לא בתדר שלך, גם אם אתה צדיק והוא צדיק. אבל שם אין אלכוהול, חביבי. על אחת כמה וכמה עשנים, על גבי המזבח, חיצון, וכו' וכו' וכו'. אז אם הילד שלך שאל שאלה, התינוק, הדרדק הזה, אל תמחק קודם כל לגמרי. תבין מאיפה זה בא. זה בא ממקור טהור, איך שלא יהיה. פחות עשה בגלגול הזה שטויות. תקשיב, שם האוזן. כשאתה תתחיל להקשיב, תנסה לפתוח את השאלה הזאת ולראות. קודם כל, אתה מתחיל לדבר בדברי תורה. וגם אם הוא שאל משהו משם, אתה תנווט את זה בדברי תורה. קח את זה, כמו שאמרתי לפני רגע. הבן שלך בא ואומר, אבא לא יודע מה כתבו, מה אומרים, וזה העולם עגול, העולם מרובע. תגידו, יאי בני, אתה רוצה שנשים לעולם ציצית? כי רק
בגד מרובע, צריך ארבע כנפות. מה עשית עכשיו? הכנסת הלכה. מה הוא למד עכשיו על זה? הלכה. שציצית לובשים רק אם יש לה ארבע כנפות מרובעות. ולא עגול, ותסביר לו בציצית, אתה רואה שלי? אתה רואה שלך? אתה רואה בציצית של הגדולים? יש ארבע כנפות והם מרובעים. ואם זה היה עגול, זה היה פסול. עכשיו לקחת את הבוק הסרוק כבוק אדמה, אז השטיות האלה והקשקושים האלה, חוקרים את כל החיים שלהם רק על זה. עולם עגול, עולם מרובע, ועשית מזה עכשיו מעדני מלך. לקחת אותו, העלית אותו, שמת אותו מקום גבוה, למד גם הלכה בציצית, וכשאתה קצת התעמק יותר, תראה עוד כמה הלכות מסתעפות מזה, וכמה דברים ונידונים יש פה. קודם כל, תן את הבימה, תן את השם האוזן, מילים שיוצאים מילדה תאורה שהלכה מהגן ושאלה אותך שאלה. תחשוב על זה. אבא, איך קראו לאמא של אברהם אבינו? מה אכפת לך? איך קראו לאמא של אברהם אבינו? את טיפשת, את לא למדת. יש גמרא מפורשת מה השם של אמא של אברהם אבינו. יש בספרי סגולות לפני איזה שופט להגיד את השם שלה. ואיך תנצח את הדין. מה אתה מוחק את הבת שלך ששואלת איך קראו לאמא של אברהם אבינו? תן צומי, תתחיל להבין. לא, מה השם של אמא של אמן הרשע? גם זה גמרא. מה השם של אמא של אמן הרשע ומתי הסגולה להגיד את השם שלה? אתה חושב שילד שאל סתם ככה? הוא בא ממקור טהור. תקשיב לו, תשמע. ואם גם הוא לא מונח שם, ואתה היית בשיעור תורה, או קנית ספר, מה שראוי לכל אדם ואדם מאיתנו, שיקנה ספר. ומשם תוציא שאלות. להיכנס בדברי תורה עם הבן שלך. אתה ראית איך קוראים לאמא של אברהם אבינו. אתה ראית איך קוראים לאמא של דוד המלך. אתה תשאל אותו חמודי, אנחנו קוראים תהילים, מי כתב את התהילים? נכון דוד המלך? איך קוראים לאמא של דוד? בוא אני אעשה לך חידה. הוא ינסה לחשוב. אתה תכנס אותו בדיבור. עכשיו כל השיחה שלכם מהבית לבית הכנסת, בית כנסת לבית, הייתה סביב דבר תורה. ושיננתם לבניך, קיימת מצווה של אנוכי השם אלוקיך. העברת את המסורת של משה רבנו מהר סיני, ולא, אתה רואה? ארבע על ארבע חדש יצא. תראה איזה גלגלים שמו לו. איך הוא בטיח, תראה איזה גלגלים, תראה שופל, קטר שופל. ראש בטת האדמה בית כברות, תגיד אתה נורמלי מה אתה עושה לבן שלך? כל הראש שלך בצמיגים של המסעית החדשה שיצאה, זה מה שאתה מדבר עם בן שלך בכניסה ברחוב, בדרך לבית כנסת. שלא לדבר אם אתה הולך עם עוד איזה מבוגר ומדבר איתו שם והילד רואה, עדר בהמות אתם, מה אתם? אם זה ליל שבת, גם חילול שבת בתוך זה, מה אתה עושה? עד שיש כבר הזדמנות ואבא ובן הולכים ביחד. על מה אתה מחליף איתו מילים? בוא דבר איתו משניות, בוא דבר איתו גמרא, בוא כנס לעניין, שמת כבר את הבן שלך במקום נכון, שמת את הבת שלך כבר במקום נכון. בוא תמשיך את התורה המסורה מסיני, את היהדות, תעודת זהות יהודית שווה לבית כברות, שווה לבית כיסא, תעודת זהות יהודית על פי ההלכה לא שווה כלום, אין לה שום ערך ביהדות. אם יהיה לך או אין לך, אני מצידי רוצים קחו בחזרה, אין לי מה לעשות עם התעודה הזאת. אין לי מה לעשות עם זה, גם בלי זה אני יהודי. כשאני אבוא לאחרי 120 פלוס, לא ישאלו אותי איפה תעודת זהות. כסקרת אל כלב, ישאלו אותי איפה. לא חביבי, אני אכנס לשם גם בלי זה, גם עם הדרכון היהודי שלי. זה הכל. לא מזה אתה הופך להיות יהודי. ולא עם האזרחות שיש לך. התעודת זהות היהודית זה כמה אתה מחובר למשה רבנו מהר סיני. משה קיבל תורה מסיני, איך התחתנת כדת משה? אתה לוקח אישה, אתה הולך לבנות את הבית היהודי, משם אתה הולך להביא ילדים, להמשיך את העולם. את מקודשת לי איך? לא כדת מדינת ישראל, כדת משה וישראל. אני הולך להמשיך בבית הזה את המסורת של משה רבנו. ומה עם המסורת של משה רבנו? משה, תורה ציווה לנו משה, מורשה קהילת יעקב. אנחנו ממשיכים את זה בתור מסורת לאללה.
מאבא לבן, ולא אני יכול לעשות את כל העבודה ולא אשתי, אז אנחנו לוקחים פקיד, שזה הגננת, שזה המחנך, שזה הזה, שעושים את העבודה עם הילד, ואנחנו מגבים אותם. ואנחנו מביאים להם מתנות לפני פורים, ופה ושם, למחנכים של הילדים, שעושים עבודת קודש עם הילדים שלנו. ובתוך הבית משתדלים גם כן בלכתך, בדרך, בשובך ובקומך, לקיים את המצווה ושיננתם לבניך. אחים יקרים, תדע לך, אין קורבן בעולם שלם לפני בורא עולם. כלומר, לנחת ולרצון. כמו אבא שלוקח יד של ילד או ילדה בן שנתיים, ולוקח אותם לגן תורני. נקרא בפנים. ואמר רבי אילאי, שהיה השליח מגן עדן לרבי שמעון, קורבנה דרביה, המקריב בנו לקורבן, והיינו קד קרב ברנש ברנה בספרה. כשאדם מביא את בנו לבית הספר ללמוד תורה, או למילה ומקריבו לברית מילה, דע קורבנה שלים להתקבלה. זהו קורבן כקורבן שלם שמתקבל לפני הקדוש ברוך הוא. לא כסף, לא זהב, לא פתיחת האכל במיליונים, עשה לך קורבן לפני בורא עולם. את הילד שאתה מביא בברית ופוצעים אותו, כי השם ציווה, סוגרים את העיניים, הולכים אחריו. זה הדרך, השם ציווה, ואף יהודי לא מערער על זה, אם הוא יהודי. השם ציווה, זה קורבן להשם מתברך, הקרבת את היקר לך. לא פחות מזה כשאתה לוקח את הבן שלך לתלמוד תורה. העולם כולו תוסס, יצא המדען החכם, יהיה לך איינשטיין קטן בבית, יהיה לך פה. קודם כל זה לא נכון, כמו שתמדנו בשיעור תורה ומדע ועוד שיעורים רבים, אור לגויים ועוד ועוד. קודם כל זה לא נכון. תורה ומדע ואור לגויים, שני השיעורים המיוחדים האלה דיברנו, קודם כל זה לא נכון. הם, כל המדענים, מקבלים מהפרשות שלך מהתורה את השכל להם. ממה שאתה מפריש והוצאת אחרי שלמדת תורה, והזעת, הזעה הזאת שלא נכנסה בך, מותרות הגוף שלך, מזה נהיה שכל המדענים בעולם. כמו שלמדנו בשיעור אור לגויים ועוד. וגם בשיעור תורה ומדע, וגם בשיעור נפלאות מתורתך ועוד ועוד וכו'. בכל אופן לענייננו, שום גוי לא יוכל לקבל הברקה, לפתח פיתוח, לא של USB ולא של מכונן טרדגן, אם לא יהודי למד תורה, ותורה שלא לשמה, כמו שלמדנו שם. כי אם היה לומד תורה לשמה, אז גם שכל הגויים לא היה מזה. נחזור עכשיו לענייננו. כאשר אתה, זה לא שהילד הולך לשם ומה יצא ממנו. יצא ממנו את משה קיבל תורה מסיני. את המשך היהדות. שאתה אחרי שנפטר מהעולם, הילד הזה עוד יעשה לך הרבה הרבה טוב. וכאן בחומר כשאתה פה, ואתה רואה את הנחת. יש יותר נחת מלראות ילד שחוזר מתלמוד תורה וביום שישי, בא בהכנעה לאבא ואמא ומוריד את הראש ומשיק את הידיים של אבא ואמא לפני קידוש. יש יותר נחת מלראות ילדים שיורדים אבא ישן, לא עושים רעש והולכים בבית בשקט. קל וחומר שלו או דברים אחרים. יש יותר נחת מלראות ילד שגדל וכל דבר הוא חושב פעמיים, רגע מה אבא שלי יגיד, מה אמא שלי תגיד, זה יעשה לו טוב, זה לא יעשה לו טוב וכו'. כך מחנכים ביהדות בדרך הנכונה. זה תורת משה. היא באה בעמל, נראה לך שאתה עושה קורבן, אבל הנחת היא גדולה. אחים יקרים, זה לא פשוט. כשאנחנו שומעים את זה כרגע, אנחנו קצת אומרים, תשמע כבוד הרב, הלוואי עליי. ובאמת הלוואי על כולם. אמן. וכל בנייך לימודי השם, ורב שלום בנייך, יש לך פנן יותר טוב מזה. כשהבן, כשהבת, כולם ברוך השם, עושים את כל הטוב. אתה טוב לך, הם טוב להם, השקעה אבל טוב. הולך טוב לבית הכנסת, מדבר דברי תורה, חוזר אומר דברי תורה, פוגש אותו ברחוב אומר דברי תורה. אבל יבוא אדם יגיד לי, תשמע כבוד הרב, אתה חושב שאתה חי בדור של אברהם אבינו, בדור של משה רבנו, בדור של הבעל שם טוב, בדור של האריזל, אולי בדור של חזקיהו המלך. חזקיהו המלך הרי נעץ חרב בבית המדרש. מי שלא לומד תורה ידקר בחרב.
היה להם ברירה. לא מצאו מדן ועד באר שבע, תינוק או תינוקת שלא היו בקיאים אפילו בהלכות טומאה וטהרה. כולם היו לומדים תורה. קודשים, טהרות. רבנו, אנחנו לא חיים בדור הזה. יבוא אדם ויגיד. אנחנו חיים בדור... תגיד תודה רבה שאומר מודה אני. איפה אתה? אתה חושב שאתה... זה מציאותי בכלל? גם אם אני ארצה, נראה לך מציאותי דבר כזה בדור הזה. מה, אתה לא חי את הסביבה? אתה לא חי את האקלים, אתה לא נמצא איתנו, אתה אולי נמצא באצילות. חפש את החברים שלך באצילות. אנחנו פה חיים במדינה, בארץ, בזה. לך לאיזה יער, אני יודע מה, גינה פופה החדשה שם, אני יודע לך לאיזה מקום שם, איזה מקום משומם שם בעולם. ששם אומרים שמה ישראל אגב, ושם חבורי אנשים שנראים כמו קופים אומרים שמה ישראל. יש סרטון מהם כבר שנים. לך למקום מסוים בעולם, איזה אי נידח, לא ראו אינדיאנים, לא שמעו שמיים בארץ. לך שם, תלמד שם תורה, תחנך את הילדים שלך שם. אתה חושב שפה במציאות שלנו כאן אפשר דבר כזה? כלל גדול לפנינו. אחד מ-13 עיקרים של התורה הקדושה, שזאת התורה לא תהא מוחלפת. וזו התורה המצויה תחת ידינו, לימוד משה רבנו עליו השלום. כלומר, כשהקדוש ברוך הוא נתן את תרי"ג מצוות התורה, לא משנה איזה מצווה, הוא בדק מראש, לאורך כל הדורות, קורא הדורות מראש, מהדור הראשון ועד הדור האחרון שיהיה, כל המצבים המשתנים, המתהפכים, סוגי בני אדם, ורק אחרי שהוא ראה שיש ב-DNA היהודי את הכוח להכיל את זה, איפה שהוא נמצא וכמו שהוא נמצא ומה שהוא נמצא, אז הוא ציווה את מצוות התורה. תורתנו הקדושה זה לא איזה גרסת בטא שמוציאה חברת טלפונים, אחר כך רואים איפה פספסו ואיפה יש חורי הבטחה, ואחר כך מוציאים איזה תלאי עדכון גרסה. זה ברבנות הראשית לישראל עושים תמיד. עדכון גרסה, איך משפצים את התורה לאנשים. לא צריך זה חרם עלק, לא צריך נרות שבת, תדליקי חשמל, לא צריך ראו, לא צריך זה, הכל הכל, אפשר להכשיר את כל התורה. זה הרבנות הראשית, הם אלופים בזה, נקודה. שזה לא תורה, זה עבודה זרה, נקודה. לא זה, אחים, שם אין בחדר הרבנות הראשית, אין אפילו ספרים, אין סידור אפילו. יש רק מחשבים, הרבנים ביניהם יושבים בין מחשבים. תכנס פעם, תראה מה הולך שם. השם, אפילו סידור אין שם. השם מרחם, בבית דין שלהם. נחזור לענייננו. התורה המסורה נמסרה לנו דור אחרי דור. אותה תורה של משה. אותם ספרים, אותו חומש, אותה הלכה. אתה צריך להתאים את עצמך להלכה. ולא ההלכה תתאים את עצמה אליך. כמו שאמר רבנו הבעל שם טוב הקדוש על הפסוק, תורת השם תמימה. למה התורה נקראת תמימה? כי מעולם בן אדם לא שינה בה ואי אפשר לשנות בה. היא נשארה תמימה כמו שניתנה. בני אדם צריכים לשנות ולעדכן את עצמם מול התורה. אבל לא התורה תשנה את עצמה מול בני אדם. ולכן בדק חקר וראה הקדוש ברוך הוא בכל הדורות שכל יהודי ויהודיה מסוגלים ויכולים. ורק אחרי שהקדוש ברוך הוא בדק את כל סוגי האוכלוסייה היהודית נתן את התורה. לכן אם היא כבר ניתנה אחד מ-13 עיקרי היהדות, התורה לא תהיה מוחלפת ואתה תתאים את עצמך אל התורה. ואם המסורה היא ממשה רבנו ועד היום הזה, ושיננתם לבניך שכל אבא ישנן את דברי התורה לבנו, וזה נקבע ונחקק בתוך קריאת שמע, וזה נקבע ונחקק בסדר הדירוג, גם לפי דברי רבי שמעון בזוהר, אפילו כנגד הדיברה הראשונה ועוד קודם למצוות תפילין ועוד הכל כמו שראינו, וגם בדור שלנו, אז זה גם בדור שלנו. ואם תשאל אותי מה זה מציאותי, יש דבר כזה? על כך רבותיי, יסדתי היום את השיעור על הלב של השיעור. על דוגמה אחת, שהדוגמה הזאת הולכת להתפרס וללמד על הכלל. במקרה שלנו היא דוגמה אישית. היא דוגמה אישית, אבל יש בה ללמד על הכלל, כי אנחנו כולנו משפחה אחת, כל עם ישראל.
ואם ראית אצל ראובן, זה שייך עתק לדבק אצל שמעון. כי התורה נתונה לכולם, ואף אחד אין לו בעלות על התורה. הדוגמה הזאת שבשיננתם לבניך מתקיימת גם בדור הזה. לפני כחודש ימים, אחי הקטן, הרב שמואל, הכניס את בנו בן הבר מצווה לבר מצווה. עשה לבן בר מצווה. אחי הרב שמואל הוציא כבר 10 ספרים עבי קרס. עוד לפני כן בחור בן 30, לא בחור, אברך בן 30, שיהיה בריא. ספרים עבי קרס על כל השס, בבלי, ירושלמי, על התורה, בן פורת יוסף. יש לו היום 8 ילדים, 7 בנים, בת אחת, ועוד היד נטויה בחסדי השם. הגדול בר מצווה בן 13, נכנס לפני חודש לגיל מצוות, והקטן בן פחות משנה. בן פורת יוסף. הילד הזה שנכנס לבר מצווה, בעקבות תיכנסו לבר מצווה, אחי הרב שמואל הוציא ספר. והספר הוא, לבן קוראים יהודה, אור ליהודה. חידושים וביורים בתנך, בשס ובהלכה. על מה? על מה שהאבא הלך עם הילד לבית כנסת ודן איתו לפני הבר מצווה. לפני הבר מצווה. כשהיה בגיל 6, הלכנו לבית כנסת, שאלנו ככה. כשהיה בגיל 7, בבית בשולחן שבת, שאל ככה. ועוד ועוד ועוד. הבן שאל, אני עניתי, אחר כך עיינתי בשס ובפוסקים. גם אשתי ענתה. גם הבן הקטן הצטרף. מה קרה? מציאותי, רבותיי, מציאותי. וביום הבר מצווה עצמו, הילד סיים שס. שס משניות. ביום הבר מצווה עצמו. איך זה, רבותיי? ספר שיוצא 150 ו-160 עמודים. קדושים. בדברי תורה ראשונים ואחרונים, גרעין של בר מצווה, מבשיננתם לבניך. כן. הספר הזה יצא ביום הבר מצווה. אני הודעתי עליו בקבוצת הוואטסאפ. אישה יקרה מאוד שיושבת פה איתנו, גברת מרב, השם ישמרה ויחייה, לתשעה עין על הספר הזה, והלכה ושלחה לדפוס את הספר למהדורה שנייה. הרב גם ייתן לחברים שיקחו לבית, שיראו על מה מדובר. היא הדפיסה את זה, הספר נמצא פה. בסוף השיעור, מי שירצה, אחד לכל אחד בלבד. למי שהגיע ולא למי שלא הגיע. שיקח ספר אחד כזה הביתה. יראה בדיוק על מה אנחנו מדברים. יבין זה מציאותי. כן, גברת מרב בועדנה, בת רבקה, בזכות בעלה מרדכי בן אסתר, אביה, אביחי, משה לביה, הילדים שלה, ושבו בנים לגבולם, אמן. אמן. אחים יקרים, זה לא פשוט. אני קצת כרגע יטייל מילה ושתיים, מה כתוב פה בספר בכותרות. כי אם אני ארצה, אני עד הבוקר לא אגמור פה על מה שכתוב. אבל רק תראו מה אפשר ומה המציאותי. איך בכלל חיים חיים יהודיים? איך המציאות קיימת, איך ושיננתם לבניך, ובעקבות הסיפור הזה, אני החלטתי להוציא היום את השיעור הזה. ויד ההשגחה גלגלה, שזה יתגלגל הסיפור הזה, על ההילולה של משה רבנו. שאכן, תורה מסורה מסיני, ואני אומר את הדברים שכל אחד יכניס בלב שלו, הלוואי עליי, שהתורת משה תמשיך דרכי דרך הבית שלי. הרי את מקודשת לי כדת משה, שמשה הזה בעזר השם יהיה אצלי בבית. אמן! אצל הילדים, הנכדים, ואם פספסנו ושבו בנים לגבולם, זה הרצון שלנו. הגמרא אומרת, מסכת שבת, אומרת הגמרא, אמר רב, עתידה תורה שתשתכח מישראל. באחרית הימים, התורה עתידה שתשתכח מישראל, שנאמר, ואפלה השם את מכותיך. אפלה איני יודע מה היא, שנאמר, לכן הנני יוסיף להפליא את העם הזה הפלא ופלא, ועבדה חוכמת חכמה, בינת נבונה תסתתר. מכאן תלמד שהפלאה זו תורה,
אומרים חז"ל שעתידה התורה להשתכח בישראל. באה הגמרא ואומר תנו רבנן, כשנכנסו רבותינו לכרם ביבנה, היו יושבים כמו כרם בצורה, אמרו עתידה תורה שתשתכח מישראל, באחרית הימים ישכחו בכלל מה זה מהות של תורה. שנאמר, הנה ימים באים, נאום השם אלוקים, וישלחתי רב בארץ וכו'. עומד רבי שמעון בר יוחאי ודופק על הבימה ואומר, תניא רבי שמעון בן יוחאי אומר, חס ושלום שתשתכח תורה מישראל. שנאמר, כי לא תשכח מפי זרעו, לא תשתכח. אלא מה? הרי כתוב, ישוטטו לבקש דבר השם ולא ימצאו, יהיה עדר, שלא ימצאו הלכה ברורה במקום אחד. יהיו מועטים שימשיכו את המסורת, ולא מרובים. רוב העולם, הראש שלהם לא יהיה מונח בתכלס. על זה אמרו תשתכח. רוב העולם לא יבואו למעבדות לקבל את החומר האיכותי. רוב העולם יחיו בדמיון ובשקר שהם לומדים תורה ומחנכים את הילדים לתורה. מליל שבת עושים טקס מהקידוש, מהבדלה זה טקס, בחנוכה זה טקס, פורים זה טקס, הכל זה טקסים. אבל לא חיים של תורה. ושיננתם לבניך, מתפלל עם סמארטפון פתוח, דיברת בם, שבחם ותכף לך, תגיד לי איפה המסורת משה רבנו? איפה הסידור הקטן הזה, שהאותיות שבו וצורת האותיות האלה שהן דפוס, ולא זה נחקקות בלב? מה אתה צריך את הכלי הזה גם בתוך בית הכנסת? אתה אמרת, לא שזה אסור, אבל בצורה כזאת המסורת של משה לא תמשיך איתך. על הקופסאות של התפילין, ששמים את התפילין בפנים, וסוגרים, יש לך תפילין, אתה שם אותו בתוך הזה, קרטון, בתוך פלסטיק, סוגר. אתם יודעים שיצאו להפגנות גדולי הדורות, כשרצו לחדש פלסטיק? או איך שמים את הקופסה של התפילין? מדורות עולם יש נוסח אחד, איך שמים את התפילין בתוך קופסה. אל תביא לי פה חידושים שלא היו עם אבותינו. אל תוציא את התורה מהמעגל ומהמסורה. וכנל וכנל וכנל, ואלה שראו את זה בעיניים שלהם הצופיות ידעו מה הם עושים. יש לפעמים ריח של זיעה בחמין של סבתא, בחמין של זה, מזה נהיה אוכל. אתה תקרא לזה זיעה. אתה יכול לקרוא לזה, אבל בלי זה אוכל לא אוכל. כבר סיפרו על תימני אחד ולא אכפול. שהיה עושה כדורי פלאפל טעימים, כולם היו מקיים לחנות, ואוכלים את הפלאפל ומלקקים את האצבעות. יום אחד הבן אדם השתכלל, הביאו מכונה שמרביצה כדורים. שם מלמעלה שם את העיסה, טק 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 טק, מפגיזה כדורים, ככה ישר לתוך המחבת. באים אנשים אומרים לו, זה לא טעים, מה קרה? איפה נג'חנו, אין זה, מה, זה לא זה, זה לא מה, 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 אין פה חלק בה, אין פה. מה שינית? אומר להם, אולי לא שיניתי, הכל היגני, סיטרי לי, הכל, מה אתם רוצים? מחוטה, מכונה חדשה, עשינו תבילה, הכל בסדר, מה? מכונה צריכה הדבלה. ברזל, יכול לצריך הדבלה, תבלו את המכונה. הדבילו, הדבלתי, עשיתי הכל, זה לא טוב על חמפלה, אפילו הכל ככה. כלים, צריך תבילה, צריך זה, מה אתה חושב? כמו שלמדנו בשיעור תבילת כלים. אומר, יש לי תעודת הכשר, הכל בסדר, הכל טעים, הכל נהיה יותר. אומרים לו, לא, זה לא אותו טעם. עד שבא פיקח מורי יחיה מן הצד ואמר להם, רבותיי, זה הבן אדם היה קם בבוקר עם הזיעה וה... עם האהבה שלו לאנשים, עם הזיעה שלו, עם הזה, היה עושה את הכדורים ביד. אנשים היו אוכלים, היו נהנים, היו מקבלים את האישיות שלו שבתוך הכדורים, בתוך הקציצות. את החום לב שלו שהיה בפנים. הסבתא שלך שעשתה קציצות לשבת וכתפה אותם בידיים, יצא קציצות טעימות. היום תביא את הרובוט שישליח לך קציצות, יצא קציצות פלסטיק יצא שם, איזה טעם יצא, כל האיכות עבדה. יש משהו שהוא בא מהלב ומהנשמה שעבדו. לכן התפילין עד היום ההלכה זה עבודת יד. תפילין אתה לא יכול לעשות במכונה, את הריבוע ואת הכל, זה עבודת יד. המסורת הזאת לא תימחק, ללמד אותך צריך שיבוא משהו מהנפש. אז אתה לוקח לי עכשיו את הסמארטפון ואתה מתפלל לי פה עכשיו מנחה, מתפלל ערבית, בוא תחזיק בידיים שלך, תזיז עמודים ככה קצת ביד, תרגיש ספר קצת. אל תשכח איך נראה חומש, איך נראה סידור, איך נראה זה. כי אם אתה תתחיל עם זה, גם חומש לא יהיה לך, וגם בשבת לא תחזיק ספר, בבית לא תחזיק אפילו כלום, ומה יצא ממך? להפוך לרובוט, גמרנו, בינה מלאכותית, אתה עושים פה בבית, מה? קוף, מעשה קוף בעלמה. יש משהו מעבר לדברים האלה, במסורת. זה מה שנשאר לנו במקוריות, מאבותינו, מאבות אבותינו.
מה שאני אקריא מעכשיו בדילוג מלמעלה, זה מתוך הספרון הזה שתיקחו, אבל ממש בדילוג. ובואו ותראו, בואו נטייל כמה דקות, איזה 10 דקות, 15 דקות, בתוך חיים של אנשים שחיים איתנו, ומור אחי זה דוגמה. כי יש ברוך השם, הניצנים נראו בארץ. התורה אומרת, ולימדתם אותם את ביניכם לדבר בם, בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך. זיקני השם יתברך ברחמיו לקיים את המקרא כפשוטו עם כל פרטיו. עם כל פרטיו. ולימדתם אותם את ביניכם. מישהו יכול להגיד דבר כזה, הלוואי, עליי. זיקני השם לקיים ולימדתם אותם את ביניכם לדבר בם. שבתך בביתך, בלכתך בדרך, בשוכבך ובקומך, עם כל הפרטים, זיקני השם. עם מעלת הבן היקר של יהודה, מזמן היותו רך מאוד בשנים, הייתה שיחתנו בדברי אלוקים חיים, כבר בהליכתנו בדרכים לגן הילדים. דיברנו דברי תורה. ואין בשכיבה ואין בקימה, ולא מבעיה בשעת הישיבה, שיש לנו מאז ומקדם קביעות יומית, אבא ובן. זה אח שלומד דיינות. אבל יש לו קביעות עם הבן הקטן בגן. קביעות. יש לו 8 ילדים, יש לו קביעות עם כל 8. בדברי תורה. וקיימנו מה שאמרו רבותינו מסכת סוכה, שמשעה שהבן יודע לדבר, אביו מלמדו תורה. אבל כדרכו של עולם, בתחילה בגיל כזה על פי רוב, הבן יודע רק לשאול יותר ממה שיודע לענות. אז הבן כל הזמן כולו מלא שאלות. אל תהי שאלה קלה בעיניך. תתייחס לשאלה. והתייחסתי לשאלות. ואכן בזמן הזה גילה הבן את מעלתו ביודע נגן בשאלות והערות אשר ברבים מהם אחר כך שהתבוננתי ראיתי שזכה לכוון לדברי המפרשים הקדמונים. לא מחקתי את השאלה שלו ככה, מה אמרת ומה זה. לא, זה בא מנפש טהורה של ילד. וגם עוררני בדבריו לחשוב על כיוונים מקוריים נוספים. וכשגדל מעט הראה את מעלתו בגיבור שיודע להשיב, התעלה, הוא גם יודע לענות אחר כך. הוא מעצמו השמיע לתירוצים נחמדים, להערות שהצעתי בפניו בדברי אלוקים חיים, וגם על ידי לימודנו המשותף במשך השנים, התעוררנו ביחד לכמה חידושים, שבמלחמת התורה אנחנו עסוקים. ובכל פעם חיבבתי את כל מה שאמר, את הדברים המחודשים. והייתי כותב אותם אפילו בראשי פרקים, ורבים מהם כבר נקבעו אצלי ונכנסתי אותם בשאר ספרים שהתפסתי. ועכשיו ביום הבר מצווה השלמנו 6 סדרי משנה. סיום ש"ס, משניות. תראה לי היום אברך שעושה ש"ס של סיום משניות. תראה לי אברך. תחפש, תמצא קצת בנרות. אבל כמעט ולא מצוי. אברך שעושה ש"ס, סיום ש"ס של 6 סדרי משנה. לא בזמן הכולל, לא בזמן הלימודים, לא בכלום. בחורים, גם הילד הזה לא בגן למד את זה, לא בבית ספר למד את זה. זה בינו לבין האבא, בדרכים, פה, שם. לפני בר מצווה. ביום הבר מצווה סיום הש"ס. וגם לפני גיל הבר מצווה אפשר וראוי לחדש תורה, ואל תחשוב שזה הבן שלי, וכאן הוא מביא עמוד שלם. איך בכל הדורות היה ככה? ישבו ילדים עם ההורים, בעל קצות החושן כותב בפתיחה לספר עכשיו שמעת את הקונטרס הזה חיברתי בימי הילדות והשחרות עוד בטרם היותי לאיש, עוד לפני בר מצווה ירו יריתי מאשר חסתי על מיטב ימי נעוריי רבי דוד פפיאנו ובדין סופיה כותב בהיותי ילד עדין ברך ילד שעשועים לא נתתי שינה לעיניי וכתבתי חידושי תורה בספר חגורה איפות כותב בין 10 שנים התחלתי לכתוב חידושי תורה לא היה לו טאבלט, הבנת? אז מה היה לו? חידושי תורה. מונח עם אבא שלו בחידושי תורה. רבנו הגאון המלבים כותב, בן 13 שנה, כציפור הייתי נודד והתעוררה נפשי לכתוב חידושי תורה. בן 13 בבר מצווה. שלא לדבר על גילאים מאוחרים יותר, בחור מה עושה עם הכוחות שלו. רבנו החידה הקדוש כתב את ספרו שער יוסף על מסכת אוריות, כשהיה בן 17. רבנו מיוחס, בנו של בעל פרי האדמה, כתב ספר כשהיה בן 17, רב פנחס אפשטיין, אב בדין בירושלים, לימים שחי כלפני 100 שנה, כתב את ספרו אוריינטית לתאה כשהיה בן 16. הרמב״ם כשהיה בן 16 כתב את הספר בירור מילות ההיגיון. רבנו הרזה, רבנו הזרחיה הלוי מהקדמונים הראשונים, כתב את ספר המאור כשהיה בגיל 19,
מלחמתה של תורה שעד היום יושבים על ספר המאור. לא זזים בעוני המצוות בלי זה. רבנו בעל השח כתב את החיבור שלו על שולחן אורך יורד היה, כשהיה רק בן 23. היה כמו זקן יושב בישיבה 70 שנה. ספר בעל עץ השדה כתב מסכת על מסכת ביצה בן 17 ועוד ועוד. רבותיי, זה מציאותי. ובפרט אצל הספרדים. האשכנזים זלזלו בזה. הספרדים עודדו את זה. וכך כותב בספר תולדות אדם, בשם הרב שפתי ישנים. מאז באתי לקהילת אמסטרדם, הלכתי לבתי מדרשות של הספרדים. ראיתי ילדים רכים וקטנים כחגבים. אבל היו בעיניי כענקים ברוב פקיעותם בכל המקרא, ובחוכמת הדקדוק, ובכוחם לחבר חרוזים ושירים, ולדבר צחות לשון הקודש ולימודים. אשרי עין ראתה כל אלה. זה שעשורה ילדים בדברי תורה. רבנו השלה הקדוש, כותב בספר בבי עמודים, חיי ראשי, בזוכרי נחתכו בני מעי, בעוברי דרך אמסטרדם והייתי בבתי מדרשות שלהם. למה נחתכו בני מעב? כי הוא היה אשכנזי. הוא בא למקום שספרדים שם. והוא התפלא, למה זה לא אצלנו? אצל הספרדים זה עובד. ראיתי שהקטנים למדו כל התנך ושישה סדרה משנה באותם קטנים. זה היה מסורת הספרדית. יושבים, אבא עם בן, לומדים. תנך, משניות, לומדים. לומדים תורה. רבנו האדרת שהיה בסדורנו האחרון, ביותי בן 12, כתבתי חידושי תורה. ביותי בן 12. והוא כותב, בשנת ה-13 וה-14 התחלתי לכתוב חידושים עם אחי, ולכתוב מערכות על כל ספר, על כל השס. יש דברים כאלה בגו. כן, יש, רבותיי, יש. יש גם בדורנו. אני עבדכם, כשהייתי בגיל 12-13, מור אבי נתן לי ספרי הקדמונים, כמו ספר עטרת החיים של רבי חיים פלאצ'י, מכתב יד ועוד. אני העתקתי את כל הספר הזה מתחילתו לסופו, בכתב ידי, בחופש הגדול. עוד לפני שזה בא בדפוס, וזה היה ספר נדיר. העותק נמצא עד היום הזה. ועוד ועוד ספרים. אגדות השס, מתחילתו לסופו. העתקתי את כל הספר בחופש הגדול. העתקתי, לא חידשתי כלום. העתקתי, לקחתי ספר שנדפס, אגדות השס, 400 עמודים, העתקתי אותו מהעמוד הראשון עד העמוד האחרון בחופש הגדול, בכתב ידי. חקקתי את הדברים בתוך הלב, 12-13. חונכנו ככה, ככה היה מסורת בכל מקום. העת, וקנה לך חבר, ברגע והאדם לוקח עת וכותב, אמר רבי שמעון בר יוחאי, כך וכך. כל מה שאתה כותב, בעת נחקק לך בלב, נחקק בראש. זה לא מקלדת של מחשב. זה נחקק. קולמוס זה קנה הלב. הדברים נחקקים לך. אתה רוצה בעצמך לראות איך הקונטרס הזה ייכנס לך ללב? קח בבית עת ונייר, תעתיק פסקה בתוך הקונטרס. זה נחקק לך בתוך הלב. באו המחשבים היום, הפכו את כולם, מוחשב. ואמרנו, כולם נהיו רובוטים, הדברים לא נחקקים בלב. אין ושיננתם לבניך, אין את הדברים האלה. כשחיים בצורה כזאת ומגיעים לבר מצווה, וכבר אבא הולך עם הילד לגן ומדבר חידושי תורה, חכה, עכשיו הולכים לעשות לך בר מצווה, ילד. בואו תראו איזה הלכות עכשיו פתאום מתעוררות, מי חלם על זה? האם יש מניעה מלחגוג שמחת בר מצווה עם שמחה אחרת? הרי יש כלל, אין מערבים, אז מותר לעשות סיום השעס בבר מצווה או לא? אין מערבים, שמחה בשמחה. ישבתי לדון עם הבן שלי. האם מותר או לא? בסוף הגענו למסקנה מותר, וכך כתוב בשו"ת איגרות משה, ללמוד מסכת לגמור ביום הבר מצווה, אפילו מסכת זה טוב. טוב, הסכמנו על זה, חכה. הלכנו עכשיו לעשות הכנות, להזמין הזמנות לדפוס לבר מצווה. הבן שלי אמר, אבא כדאי לזכור את ירושלים, תעשה רקע לתמונה, להזמנה, רקע של הכותל המערבי, להזמנה של הבר מצווה. והנה עלה בינינו דיון, הרי בספר עליהם לשבח כתב, לפקפק בהשתמשות ברקע הכותל לצורכי צילומים. למה? איך אתה משתמש בדבר קודש לצורכך האישית? כי הרי אסור לבן אדם להצטלם מול ארון הקודש כדי שיהיה לו זווית,
כדי שיהיה לו רקע של ארון קודש, אתה משתמש בקודשים לטובתך, אז איך מותר לי להצטלם עכשיו עם רקע של הכותל המערבי ולשים את זה בהזמנה לבר מצווה? אתה מבין איפה הראש הולך עכשיו? מחלל את הקודש, מה עושים? הרי ההלכה, אם אדם מתפלל לתומו ליד ארון הקודש ומצלמים אותו, צילמו, הוא לא התכוון לזה. אבל אם לכתחילה הולך לעמוד ליד ארון הקודש כדי לעשות מזכיר, אתה נהנה מהקודשים וצריך פרטי, מי יתיר לך? אם מי יתיר לך להצטלם מול הכותל כדי שיהיה לך רקע, אתה מזלזל בקודש בכותל המערבי, לא ניתן להנאה. כך כתב בספר עלינו נשבח ועוד, אז איך נעשה הזמנה עכשיו לבר מצווה ככה? דנתי עם הילד. לא דנתי עם הילד איזה גודל אינץ' של מסך כדורגל וכדורסל נשים באולם של הבר מצווה. ונראה שם סרטי ילדים איך הפינוקיו נהיה גדול. לא על זה דנו. דנו בהלכה באיזה רקע קודש יהיה פה. בסוף הגענו למסקנה, מותר. יהיה מותר. מכיוון שהרקע הזה כבר קיים ומישהו כבר צילם ולא הולכים במיוחד להצטלם שם, יהיה מותר לקחת רקע שכבר צולם וכו'. יש שם פלפול, אני פה לא הרחתי בכל הפלפול, בכל הדיון, הבאתי רק את המסקנה, הרגע זה לא נגמר. עכשיו כותבים את ההזמנה, באיזה אותיות נכתוב? באותיות מרובעות, כתב אשורית, שלא יבואו לביזיון, מי שזרוק את זה בפח, אחר כך את ההזמנה. או באותיות שהן מאותיות כתיב, כי בסוף ההזמנה לאיפה הולכת? הולכת לפח. והרי כתוב בבית יוסף, ביורד אסי, מרנש פג' בשם הרמב"ם בתשובה, ששם לא נכון להשתמש באותיות של כתב אשורי לדברי חול. אז איך אני כותב זמנה לבר מצווה עכשיו בכתב כזה? זה לא הולכים לתפוס את הפיס, העיקר גופן יפה. איזה גופן יפה. יש הלכות פה. ראינו בשו"ת יביע עומר, גם בהזמנות של שמחת בר מצווה, אותו דין, וגם שם פלפל. והמסקנה שכתב הרב עובדיה, המקילים יש להם על מה לסמוך. על המקילים, אני רוצה להיות פה מקילים על מה לסמוך, אנחנו רוצים פה לכתחילה. הקפדנו שלא יהיה כתב מרובע. אנחנו לא מקילים. ולצורך זה אפילו כיסינו את האות שין שהייתה בדוגמה של תמונת התפילין, כי יהיה אות שין שהיא מרובעת, כדי לא להגיע לזלזול אפילו באות אחת. והורדנו אותה. עכשיו, אחרי שגמרנו עם התמונה של הכותל, וגמרנו עכשיו עם הכתב הזה פה, רגע, עכשיו בסוף מה יהיה? יש את הרקע של הכותל שהתרנו לשים אותו עם מישהו, אבל הרקע של הכותל ילך לפח אחר כך בסוף. מי תריך שהרקע של הכותל ילך לפח? עכשיו לך תדון על זה. על האותיות, זה לא אותיות כתב אשורי, טוב יתרנו. בסוף יזרקו. אבל הרקע של הכותל מאיפה תתיר? אז כאן נכנס עוד פעם לפלפול ועוד לדיון. כל זה רק איך מתחילים את ההכנה לבר מצווה. והנה רבותיי עכשיו מספר פרטים. ביות האבא והילד הולכים מהבית כנסת לבית, מהבית לבית כנסת, על מה דיברו? הפסוק אומר, בזעת אפיך תאכל לחם עד שובך אל האדמה, כי ממנה לוקחת כי עפר אתה ואל עפר תשוב. איפה קוברים בן אדם בסוף? באדמה. למה באדמה? כי מעפר לוקחת ואל עפר תשוב. נכון? כך כתוב? כתוב שהאבות הקדושים, שאל אותי הילד, האבות הקדושים הרי נקברו בחברון. וחברון, אומרים חז"ל, היא לא מקום יישוב. כולה סלעים, והיא לא מקום יישוב. ולכן עשו אותה בית קברות, את העיר הזאת. ככה אומרים חז"ל. חברון זה לא ליישוב בני אדם. מכיוון שרובה טרשים, במה מסכת סוטה? סלעים. ולכן עשו אותה בית קברות. וכשדיברתי עם בני, ושאלתי אותו, בן יקר, יש לי שאלה? הרי כתוב, מעפר באת ואל עפר תשוב, וחברון זה סלעים, זה לא עפר. איך קוברים ואיך אבות הקדושים נקברו בחברון? הרי זה סלעים, זה לא עפר. לא מקיימים ואל עפר. ומי נקבר שם? אברהם, יצחק ויעקב, מה אתה עושה? מה יענה לך ילד שעכשיו בא מהעבר זה על זה? תשמעו מה ענה הילד. בספר טבע הבריאה, שאני לומד בבית ספר, זה ספר טבע. בספר טבע הבריאה, לכיתה ג', מהדורת תשע"ז, עמוד 10-11, אבא כתוב שמה, שבבריאת העולם, הסלעים היו בוציים. היה הכל שמה, עפר ומים, בוץ הכל היה. ורק אחר כך, בתקופות מאוחרות, התקשו להיות סלעים. כך ראיתי בספר טבע הבריאה, שמלמדים טבע בבית ספר.
טוב, הספרים שהם למדים טבע בבית ספר, זה ספרים שכתבו אותם גדולי ישראל, זה לא איזה אחד אבו קרע שקירה מפה, לא הוציא ספר טבע. זה לא, זה תלמוד תורה, זה לא חינוך עצבני או משהו אחר, זה תלמוד תורה. ישב האבא וחקר, מאיפה הביאו בספר טבע הבריאה את התשובה שהילד מביא? שהוא אומר לי, הילד, אבא, הסלעים, לפני כן היו עפר ובוט. וראיתי שבספר יצירה, ובפירוש הרמב"ן, ורבנו סעדיה גאון, ועוד חכמי הקבלה, כותבים כך וכך מובא במדרש רבה ועוד, שרק מימי אנוש ישתנה טבע הערים להיות טרשים וסלעים. ולפני כן לא היה ככה. וגם בימי דור המבול עד אז לא היה ככה, אלא התערבבה צמחים ושרדי בני אדם, ואז התייבשו כשהקדוש ברוך הוא החזיר אחרי המבול ונהיה סלעים. ועכשיו לפי זה אתה מבין למה מעפר באת ולעפרת שוב, ובחברון אפשר לקבור למרות שהיא אדמת צלעים. זו שאלה ותשובה של אבא וילד לפני בר מצווה. ומה המקור לתשובה? מספר טבע הבריאה. ואתה יודע מה? מצאתי שיש לזה סמך בזוהר פרשת נשא. דווקא קפה, הילד לא סתם ענה. אומר הזוהר הקדוש, שם הכל היה מן העפר, אפילו גלגל חמה יסודו מהעפר. גלגל השמש. אז השורש של הסלעים, ברור שהוא מעפר, אם אפילו גלגל חמה היה מעפר. ראית? לא זלזלתי במה שהילד אמר, ויש תשובה. הנה השאלה הבאה. והתעלך חנוך את האלוהים ואיננו, כי לקח אותו אלוקים. בזה מסתיים עליית שישי לתורה. בפרשת שבוע. והתעלך חנוך את האלוקים ואיננו, כי לקח אותו אלוקים. וכאן הקשה לי הילד בזמן קריאת התורה בשנת תפשין פא' את הקושייה הבאה לפני 3 שנים. הרי ההלכה אומרת בשולחן ערוך אור החיים סימן כופלה מתחת שצריך תמיד להתחיל בדבר טוב ולסיים בדבר טוב. איך מסיימים לעולה לתורה שישי על חנוך ואיננו כי לקח אותו האלוקים? הרי לא מסיימים בדבר רע. והוא הביא לראיה מההפטרה של התורה. איך הפרשה מסתיימת, ונוח מצא חן בעיני השם, למרות שפרשת נוח מתחילה בפרשה הבאה. למה היא מתחילה בצורה כזאת? משום, ויאמר השם, אמחה את האדם השבעתים על פני האדמה, לא מסיימים בדבר רע. לכן הוספת עוד פסוק מנוח פה בפרשה, למרות שזה לא פרשת נוח. אז איך בחנוך אתה מסיים בדבר רע, והתעלך חנוך את אלוקים, והיקח אותו כי איננו? הקשה הילד. הרי לא מסיימים בדבר רע, אבא. ענה לו אבא, השאלה לאיפה אתה לוקח את זה? והתהלך כי לקח אותו האלוקים, לקח אותו למקום רע או למקום טוב? הפך להיות מלאך. אז הם מסיימים בטוב ולא מסיימים ברע. תמשיך על יעקב אבינו. והיה חלום והנה סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיים. והנה מלאכי אלוהים עולים ויורדים בו. מה חולם יעקב סולם? מי עולה ויורד בסולם? מלאכים, מלאכי אלוקים עולים ויורדים. שאל אותי הילד בשולחן שבת. רבותינו הקדמונים אמרו, יותר נכון, האבא שואל את הילד, מדובר במלאכים, מלאכים יש לו עם כנפיים. מה צריך סולם? שואל האבא את הילד, למה באמת צריך סולם? מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו. נכון שיש בעומק במפרשים וכו', אבל ענה הילד, אבא, כדי שבן אדם שאין לו כנפיים לא יגיד שהוא לא יכול לעלות. לכן הקדוש ברוך הוא עשה למלאכים סולם. גם אתם שיש לכם כנפיים תוכלו לעלות על סולם, וגם אתה הילד שאין לך כנפיים תוכל לעלות עם סולם. כולם יכולים לעלות. הבנת? אות הזוי. תלמד פרשת שבוע. יעקב אבינו סיכן את ידיו במי? במנשה? לאפרים, נכון? התעוררתי, הרי יכול יוסף להגיש אותם אחד אחד. תן לו את הבן הזה אחד, ואחר כך תביא את הבן השני. למה אתה צריך להעמיד את שניהם, ברך את כולם? איזה ברכה אחת, ברכה מקובצת. נקרא לאחד, בוא הנה אפרים, בוא הנה, תברך, למה ככה? מי הכריח אותך לבוא כרגע ולשים את הידיים על הראש של שניהם בבת אחת ולסכל את הידיים? מי נתן לך? הצעתי את השאלה הזאת בשולחן שבת. ואמר הבן שלי, יעקב לא רצה שיפגע אף אחד מהם, אפילו על ידי הרגשה שאחיו היה לפניו. אפילו על ידי הרגשה.
לכן קרה לשניהם יחד, ואחר כך אני אסתדר עם הידיים, ככה לא ידעו באמת מי מרחף איזה יד על הראש, כי מי שמוריד את הראש למטה לא יודע בדיוק איזה יד שמו עליו מלמעלה. אז הם לא ייפגרו, אבל אם נקרא להם תבוא אתה ואחר כך יבואו, יהיה הרגשה לא טוב. מי יכול לענות דבר כזה? ילד שיש לו רגש. ילד שיודע מה זה הרגשה, ויודע מה זה פגיעה. בספר שמות כתוב, המצרים לקחו את התינוקות של בני ישראל, מי שלא השלים את העבודה, והניח אותו תחת במקום לבנים. עד שמשה רבנו צועק לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם. צעקת בני ישראל באה, מי שלא מספיק את החוק היומי, לוקחים את הבן שלו ושמים אותו במקום בלוקים. אמר לו, הקדוש ברוך הוא, אני יודע מה אני עושה. אתה יודע מה? תוציא ילד אחד משם, ותראה מה יקרה. הוציא אחד, הפך להיות רשע מרושע, הקים את פסל מיכה וכו' וכו'. אמר לו, הקדוש ברוך הוא, אל תתערב. אני יודע את מי לוקחים, את מי לא. כך גמרא מסכת סנהדרין. כך גם אומר רש"י, מיכה היה שיצא ממנו, מבין הבניין שהתמייך. התעוררתי לשאול, אם אתה שם ילד מתחת לבלוקים, מתחת לזה, כמה הוא יחזיק מאמן? הוא יתרכב, הוא ייפול. אז מה, איזה חוכמה זה למצרים? אם לא השלמת את מלאכתך, לא גמרת בלוקים, קח ילד תינוק, שים אותו שם, תמשיך לבנות, מחר תמשיך לבנות על זה, זה יתמוטט. זה לא יחזיק מאמן. אז איזה חוכמה זה לקחת לשים את הבן שלו במקום זה? מה הרוויחו המצרים בזה? שאלתי את הילדים בשולחן שבת. ענה הילד ואמר, אבא שלה, למדנו שהמצרים היו חונטים את הנפטרים. אם אתה חונט מישהו, אז מה קורה? הוא נשאר הלומדו, נשאר גופה קיימת. אז ממילא הוא לא מתמוטט ונופל ומתמוסס. אבל האמת היא שהתשובה הזאת לא נכונה. מכיוון שהיו חונטים רק אחרי 40 יום. ולא היו חונטים כל אחד, רק את הגדולים שבהם. אבל לא דחיתי את הילד לגמרי. לפי דעתו עניתי מה שעניתי, ואחר כך בואו נפלפל בינינו, נראה איפה זה באמת. כשהילד בפסח, ולא יראה לך חמץ ולא יראה לך שיעור, שאל אותי הילד, הרי במפרשי הגדה של פסח כתוב שהחמץ זה יצר הרע. אז אם אנחנו מבטלים את היצר הרע ואת החמץ, למה אוכלים חמץ אחרי פסח מחדש? ביטלת את היצר הרע, גמרת אתו, מה אתה מחזיר אותו חזרך? האמת שזו קושיית הזוהר. כמו שלמדנו בשיעור חמץ ומצה ועוד, אבל הילד הקשה. הרי שורפים את החמץ, אז מה אתה מביא אותו עוד פעם הביתה? עניתי לילד, צריך לעבוד את הקדוש ברוך הוא בכל לבביך. גם מהיצר הטוב, גם מהיצר הרע. מחזירים אותו, כי צריך לעבוד את הקדוש ברוך הוא גם מהיצר הרע. צנזרנו אותו, סידרנו. מחזירים אותו עכשיו חזרה, חינכנו אותו, מחזירים אותו חזרה. הבנת, כן? ואהבת את השם לוקח בכל לבביך. הכלבים! קיבלו שכר על ששתקו במצרים. כל כלב לא נבח, נכון? אז הם קיבלו שכר, מה הם קיבלו שכר? קיבלו שכר שמהאורות שלהם מעבדים ספר תורה, תפילין וכו'. יש שכר לכלבים על זה שלא נבחו שעם ישראל יצאו ממצרים. כך אומרים חז"ל. אומר הפסוק, שנתן הקדוש ברוך הוא את התורה, ציפור לא צבחה, עוף לא פרח, שור לא גאה, כל הבריאה כולה דממה, במתן תורה, כשאמר הקדוש ברוך הוא אנוכי השם אלוקיך, כל הבריאה הפכה להיות משותקת באותו רגע, ואנוכי השם אלוקיך. לא מצינו שקיבלו שכר. למה לא קיבלו שכר? רק כלבים ששתקו כשעם ישראל יצאו ממצרים, קיבלו שכר. למה בשעת מתן תורה, שכולם שתקו, לא מצינו שקיבלו שכר? שאלתי את הילד בשולחן שבת, מה אתה אומר בני? ענה לי הילד, יש לחלק. כשהמלך מדבר, כמו שמתן תורה, זה מחויב וטבעי שכולם ישתקו. אבל כשהמלך לא דיבר, לא רק היה יציאה של עם מסוים, היה בחירה להמשיך לדבר. ועם כל זאת הם שתקו. לכן מגיע לך על בחירה שכר, ולא על מצב שאין בחירה. כי במתן תורה לא הייתה כמעט בחירה. המלך מדבר, מי מתעסק עם בורא עולם? אבל ביציאת מצרים, כך ענה הילד את התשובה. רגע, בא הילד הקטן יותר, ואמר, אבא, גם אני יש לי תשובה. כולם קיבלו שכר גם על מתן תורה. קיבלו את השבת, אבא. שבשבת לא עובדים בשור, לא עובדים בחמור, לא עובדים עם בעלי חיים. על שכר, על זה שלא דיברו בשבת.
הבריאה לא דיברה במתן תורה, קיבלה כולה את מתנת השבת. שאם שור חמור נופל בידיים של יהודי, לא מעבידים אותו בשבת. כך ענה הילד הקטן. כבר הוא חושב איזה שכר קיבלה הבריאה על השבת. רגע, ואשתי שישבה בקצה השולחן גם היום את התשובה. למה? מה השכר של במתן תורה? לא דיברו. והיא אמרה, הרי עם ישראל הצטוו על צער בעלי חיים. למה באה המצווה הזאת לא לצער בעלי חיים? בגלל שכל הבריאה שתקה. בעלי חיים שתקו. וכולי וכולי וכולי. תראה איך יושבים בשולחן שבת, ואיך עושים בית תורני, ואיך מפה ומשם. פרשת השבוע שלנו, על היריעות כתוב, אישה אל אחותה, כך כתוב, היריעות היו מחוברים, אישה אל אחותה. ארבעה פעמים כתוב, אישה אל אחותה, אישה אל אחותה. שאלתי את הילד, תגיד לי, למה כתוב אישה אל אחותה, למה לא כתוב איש אל אחיו? למה אישה אל אחותה? מה אתה רוצה מאישה ואחותה? אתה רוצה לדמות משהו, תגיד איש אל אחיו. למה אישה אל אחותה? אמר לי הילד, אבא, אישה ואחותה כל הזמן מדברות. הן לא נפרדות. הם כל הזמן מדברות. אז לכן החיבור של היריעות זה היה אישה אל אחותה. אבל אם תיקח איש אל אחיו, יכולים לשבת ארבע שעות לא לדבר אחד עם השני. הם לא מחוברים. אבל אישה אל אחותה מחוברים. זו התשובה האמיתית. זו התשובה האמיתית. כן, זה הכל. בפשט זו התשובה האמיתית. יש גם דרגות על. אמור עליהם לדורותיכם, כל איש אשר יקרב מכל זרעכם אל הקודשים, אשר יקדישו בני ישראל השם ותומתו עליו, ונחרטה הנפש ההיא מלפני אני השם. קדוש ברוך הוא אומר, עונש קרת על מי שקרב לאכול קודשים בתומעה. אבל שם כתוב, ונחרטה מלפני. יש כאן קושייה. פתח הילד ושאל, למה פה בקרת הזה כתוב מלפני, ובכל מקום אחר לא כתוב מלפני? למה באכילת קודשים כתוב מלפני? במקום אחר לא כתוב מלפני. והוא ישיב בעצמו. כי מדובר על אכילת קדושים כשאדם מונח במקום קדוש. לכן כתוב מלפני, כי הוא לפני השם. הוא הקשב והוא תרץ. אבל זה צריך שהראש יהיה מונח. מה זה בכלל הקודשים? ומה זה אכילת קודשים? ומה זה המיקום? ומה זה זה? הראש מונח שם, בקודש. יש בדור שלנו דברים כאלה. בחג השבועות אמרתי לילד שלי, חג הזה נקרא עצרת. הוא שאל אותי, אבא, למה זה נקרא עצרת? למה זה נקרא עצרת? ואחרי רגע, עוד לפני שעניתי לו, הוא אמר, אבא, כתוב בתהילים, הוא שבועתו לישחק. לישחק, ליצחק, כתוב, יצחק, איך כותבים עם צעדי. אבל איך כתובים סין? השין וצעדי מתחלפות. אז עצרת, עשרת, כי קיבלנו את עשרת הדיברות. אחר כך אומר, אבא, חיפשתי וראיתי שהראשונים כתבו בזה את תוספות על התורה, רבנו החזקוני, ועוד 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 ועוד, ובספר של עבד חיים, ועוד ועוד ועוד. האגדה של פסח, אני עד, שישבתי עם משפחה בליל הסדר. היה שם אדם אחד, בור ועם הארץ. הילד שלו לומד איפה שלומד, חשב שעשה אותו מדען חשב. יושב בשולחן, וכולם שואלים שאלים ושאלות, מדברים דברי תורה. הוא ישב ככה, אבא, מה זה? הצביע על האף על מה שיורד לו ושאל, אבא, מה זה? הוא רצה להיות בעניינים במסכן הזה. האבא בכה. האבא בכה. הילד שלו לא יודע מה לדבר פה. כולם מדברים דברי תורה. ראש בוק, לא יודע מה לדבר. שאלת אבא שלו, מה זה הפרשה של האף? והשני צעק, אבא, שבכיפור הבאת את האינסטלטור ונפתח לנו שם. אני הייתי במעמד הזה עם 50 איש. כמה ילד לעיני כולם, אבא בכיפור הבאת לפתוח את האינסטלטור, אתה יודע איזה בושה הוא עשה לאבא שלו לעיני כולם. אבא ביום כיפור בא, הביא צינור לפתוח האינסטלטור. אין לו על מה לדבר, על מה ידבר? אבא שלו לימד אותו ושיננתם לבניך? או זה ארבע על ארבע, או זה פה, או זה, או מה ידבר? מה הוא יודע לדבר? זה רק הביזיון בעולם הזה, איפה בעולם הבא? הפסוק אומר, כי ישאלך בנך מחר לאמור, מה העדות והחוקים והמשפטים אשר ציווה השם לוקנו אתכם? שאלתי את הבן שלי בהגדה של פסח, חכם, מה הוא שואל? מה העדות והחוקים והמשפטים אשר ציווה השם אתכם? כך כתוב בחכם. הרשם השואל, מה העבודה הזאת לכם?
מה אתה אומר לרשע? אמרת לכם, הוצאת את עצמך מהכלל, אתה רשע. לא היית יוצא משם. אופה, שאלתי את הילד בליל פסח. גם החכם הוציא את עצמו מהכלל. לא רק הרשע שאמר לכם, גם החכם. החכם שואל, מה העדות והחוקים והמשפטים אשר ציווה השם אלוקנו אתכם? הוא לא אמר אותנו. אז למה הרשע שאמר לכם נענש והוא רשע, ואילו הבן של החכם שאומר אתכם, הרי גם הוא הוציא את עצמו מהכלל. למה אתה לא אומר לו, אם היית שם לא היית נגעל? שאלתי את הילד בליל פסח. מה יענה הילד? תביא לי היום רב שיענה. מה ענה הילד? אבא, מדובר על ילד לפני בר מצווה, הוא לא חיום. לכן הוא שאל אתכם. מדובר על ילד לפני בר מצווה. מה העבודה הזאת? שרציבה השם אתכם, שאתה מחויב, אתה מעל בר מצווה, ואני פחות בר מצווה. לכן עליו לא נאמר שהוציא את עצמו מהכלל. הפסוק אומר, לא תתה משפט גר יתום ולא תחבול בגד אלמנה. שאל אותי הילד, אבא, כל גר נחשב יתום? הרי הפסוק אומר, לא תתה משפט גר יתום. כל הגרים שמו אותם על תקן יתום. רגע, בהלכות יתומים יש דינים רבים. אז כל גר שמתגייר יש לו דין של יתום או לא? אבל מה תענה לילד? קודם כל אמרתי לו שאלה טובה, בני. דנתי בראשונים, ראיתי בספר עם רבינה, מחלוקת הספרי והרמב״ם. גר שיכול לפקח על עצמו, לא בכלל יתום. ואינו יכול לפקח, הוא בכלל יתום. אבל עם רבינה חולק על זה. כל גר הוא יתום. גם הוא... אנחנו תמיד עכשיו התורה למה אמרה גר יתום גם אם יש לו אבא ואמא. האם כל גר נקרא יתום או שלא נקרא יתום? באיזה אופנים, באיזה זה? זה דקדוק פסוק, כשהילד רואה, כל גר יתום. עוד פרפרת וחצי. בבוקר בתפילה, בוא נראה איפה אנחנו מונחים. ויברך דוד את השם לעיני כל הקהל, ויאמר דוד, ברוך אתה השם אלוקי ישראל, אבינו מעולם ועד עולם. שאל אותי הילד, מה הביאור שכתוב, ויברך דוד את השם לעיני כל הקהל? את מי זה מעניין שזה היה לפני כל הקהל? ויברך דוד את השם. ויאמר ברוך השם אלוקי ישראל, מה כתוב לפני כל הקהל? מה הכנסת פה את לפני כל הקהל? עיינתי במפרשים, רציתי לענות לו מפה, משם, חשבתי, מביא כל מיני נוסחות, מה חשב לענות בסוף, ראיתי הפירוש הכי פשוט. ועוד רשי פירש ועוד. רשי לא כותב, אבל מביאו המפרשים בשם רשי, בספר ערבי נחל ועוד. אפילו שהיה לעיני כל הקהל, דוד המלך ברך את השם בלתי לשם לבדו, בלי שום נגיעה. לא בגלל שהיה קהל גדול, אז הוא התפלל בקול, ועשה את הברכות. אלא דוד המלך ברך את השם, אפילו בינו לבין עצמו, כאילו היה לעיני כל הקהל. לא משנה כמה אנשים נמצאים. לכן, ויברך דוד השם לעיני כל הקהל, אומר לך, למרות שהיה לעיני כל הקהל, אצל דוד המלך זה היה כאילו לא היה קהל פה. כאילו היה מברך דוד את השם, בינו לבין עצמו. אין לו נגיעה, לא בגלל התחשבות, מסתכלים עליך, אתה לומד, לא מסתכלים, לא לומד. אלו ועוד רבותיי, אם זה שאלות כאלה, אם זה שאלות אפילו חמורות, בהלכות קודשים, במסכתות השס, התודה ואל נזיר קדשים קלים שנתן לכל מקום בעזרה, רגע, אז בעזרה אז מותר לכל שלא בעזרה ועוד ועוד. אם זה בברכות השחר, צריך לברך בכל יום שלא עשני אישה. ואישה מה מברכת? עשני כרצונו. שאל אותי הילד, אבא, אם האיש ברך שעשני כרצונו, יצא ידי חובה או לא יצא ידי חובה? הראש של הילד מונח, קראתי עכשיו ברכות השחר, אישה מברכת, ואם אבא ואם אתה ברכת, ואם בן ברך, אז מה? ראיתי שדנו בזה ראשונים ואחרונים, הגאון רבי מנחם שפרן ורבי שמואל אליעזר, קוראו בפשטות שיש לו לחזור ולברך שלא עשה נאישה, ואילו חלק עליהם, רבי יעקב מיושטרן כתב שלנו יודע דבר נוטה שלא יצא בזה ידי חובה. וכן הסכים הרב קניאבסקי. לעומת זאת כתב הרב דוד דריה שליזינגר בסופו של דינו כמו שברך שעשה נישראל, שכתב משנה ברורה ששומרים שלא יכול לשוב ולברך עוד הפעם, מחלוקת הראשונים, האחרונים. משאלה של ילד, אבל החוכמה היא בוא תראה איפה הראש של הילד מונח.
על מה לא? שאל אותי הילד, אבא אני כהן, אני אראה לפני בר מצווה מתחנך לעשות ברכת כהנים. אבא, הגבאי נתן לי כשאמרו, אם לא השם לעולם, נתן לי ממתק. אחרי מוסף. נתן לי מסטיק, שמתי אותו בפה, בירחתי שהכל. ועכשיו הגיע הזמן מוסף, אני רוצה לעשות ברכת כהנים. אבא, אני צריך להוציא את המסטיק או אני יכול להעביר אותו ככה לזה? לעשות ברכת כהנים איתך ביחד. לפני בר מצווה. ישבתי לדון על פי ההלכה. חייב, אני צריך להוציא את זה החוצה מהפה. הרי ההלכה הזו דנה, באדם שהכניס אוכלים לתוך פי בלא ברכה, אם הוא דבר שאינו מה עושים מפלטנו, מפלטנו מברך עליו, מה עושים מפה, מה עושים משם, בסוף נשארנו בצריך עיון כרגע. הלכנו יחד ברחוב, שאל אותי הבן, אבא, האם כששורפים פחי אשפה, יש חשש בישול בשר בחלב? בתוך הצפרדעים האלה, בתוך זה, יש... מה עושים? רגע! והבן שלי עושים פה משהו יותר חמור. מצד איסור בישול בשר, לפעמים מצויים באשפה גם בשר וגם חלב, בשריפת האשפה מבשל לשניהם. שאלנו תלמיד חכם שעבר, אמר לנו הולכים אחרי הרוב, ורוב האשפה אינה מוצרי בשר וחלב. וגם האשפה שבאמצע מפרידה בין הבשר לחלב. שאלתי אותו, נשאל את הרב שלו בתלמוד תורה. אמר לו הרב, יש לעורר על דבר אחר, רב הגאון רבי אברהם ברום, המחנך בתלמוד תורה, אמר לו, אין בשריפת פחים בהפגנות משום בשר וחלב. סוף דבר הכל ישמע, לא עבדה תקוותנו. זה לא ההמנון היו לאומי ששיקור כתב אותו. לא עבדה תקוותנו, תורה נמסרה למשה רבנו בהר סיני. אני עבדכם, הלכתי פעם ביום שבת קודש ברחוב, והייתי שני ילדים משחקים כדורגל בשבת, ומדברים הלכות, מדברים הלכות, שלא יתה, שלא יעבור לשוט ערבים, שלא... יש הלכות, אנחנו בועטים בכדור בשבת, וזה הילדים האלה. משחקים כדורגל בשבת, יצאו לחוץ, אחרי החמין, אחרי זה, אז הוא קצת להתאמרר, בסדר גמור. אבל יודעים איפה מותר לבעוט, איפה אסור לבעוט, איך תופסים את הכדור, מה עושים. אבא לימד אותם. ושיננתם לבניך. וזוהי, רבותיי, דוגמה. אור ליהודה זה אור לכל היהודים. לא בגלל שזה אחי הקטן, בגלל שזו האמת. ושיננתם לבניך, אתה יוצא עם הבן שלך, עם הבת שלך, לכל מקום. הלכת איתם לקופת בריאים, למרפאת שיניים, לפה ושם. תכניס הלכות. תכניס נידונים הלכתיים, דבר דברי תורה. לא תשב תועל ובויה, משחק בטלפון כמו איזה גולם. שב, תכניס את הראש בדברי תורה, חייבים לעמוד בתור לשיננית, חייבים עכשיו פה זה, חייבים ההוא. את כל הספר דעו לכם. מה פירוש כל? חלק ניכר ממנו. של שידוכים וזיווגים, שהוצאתי את השיעור של 7 שעות שידוכים וזיווגים, כשהלכתי עם אחד הילדים שהיה לו ציפורן חודרנית ברגל והלכתי איתו לאיזה רופא מומחה שיטפל לו בזה בתור לשם, בשני התורות, עברתי כמעט על רוב הספר של שידוכים וזיווגים ומזה יצא השיעור הזה בתור, בתוך כדי דיברתי עם הילד, אתה רואה פה ופה הלכה ופה שידוכים וזיווגים ובמקרה כזה ובמקרה כזה ישבתי בתור, מה לעשות? כל התור נשמע בארצנו. יושבים, אתה מוכרח לשבת ליד, לחכות בתור לרופא. מה נעשה? הוא צריך עכשיו, עכשיו כל הציפורן ברגל בא בשביל להוציא אחר כך להרבה אנשים להעמיד להם את הרגליים. ברוך השם. תוך כדי, מה אתה יושב? קורא ג'ורנלים, מחפש מתחת לרצפה, מתחת לזה, איזה ג'ורנל של זה, מה לקרוא ומי זרק ומה עבר, מעשן סיגרה, יחס סיגרה, ורוקע ברגליים ומעצבים, ומשחק בטלפון ועוד איזה צרות באו משם ועוד איזה... דבר עם הילד שלך בדברי תורה. קח איתך איזה ספר, תקרא, תלמד, תלמד אותה, תלמד איזה ספרים נפלאים יש היום בשוק. ספרי פרשת שבוע, ספרי אגדות, ספרי איזה, קח איתך, מה יש? מה יכול להיות? לא יהיה תור, קיבלו אותך ראשון, לא יהיה תור, אתה מרווחת את הזמן, הלכת על דעת ללמוד תורה, הכל בסדר. ואם היית תור, כל רגע הרווחת, קידשת את המקום, קידשת את עצמך, הבאת את הרפואה האמיתית לך ולכל המשפחה. ולכל עם ישראל לפעמים. לכן, אחים יקרים, זו דוגמה שיצאה ללמד על הכלל.
משה קיבל תורה ומסיני ומסרה לישוע. התורה הזאת מצויה בכל דור. ושיננתם לבניך בכל מקום שאתה, הולכים למכולת. שאל, רגע אבא, מה זה קילבון? קילבון, קינמון אולי, קילבון, קינמון. ילד בגיל 7 שלא יודע מה זה קילבון, זה בור ועם הארץ. בן 8, קילבון פירושו, כשפודים משקלים או פורטים כסף במקדש, לא מחזירים אחד על אחד. צריך להוסיף את סכום מסוים. והסכום הזה נקרא קילבון. ויש הלכות על איזה ערך מוסיפים כמה, ועל איזה אחוזים מוסיפים משם. כל זה הלכות, על פי פשט. זה המושג שנקרא קילבון, הוא חושב קינמון. אחד עומד עם הבן שלו בתור, לקופאית בסופר, ותוך כדי שהיא מחזירה עודף, אומר לו, היי הבני, על קילבון, על שני מנה, כמה נותנים, ועל זה כמה נותנים, הוא מדבר איתו בדברי תורה, והם חושבים שהם מדבר איתו בקופה. הראש היהודי נמצא במקום החיה. עם הבת שלך, עם הבן שלך, עם כל אחד, כל דבר שרק אפשר. תכניס יהדות. רגע, ואם יהיה 12 תשלומים, יהיה פה ריבית או לא יהיה ריבית? מאשר אנחנו משלמים במזומן, כי ב-12 תשלומים זה יוצא 1,100, ובמזומן זה יוצא 1,000, ויש לנו שתי אופציות. עכשיו איך נשלם למוכר הזה, במזומן או ב-12 תשלומים? זה לא רק דין נוחות שלך, יש לפעמים דין של ריבית. בוא דבר, כל מה שאתה רואה בעיניים, תכניס הלכה שמה, לא יודע, לפחות נשארת בשאלה, אבל עצם השאלה זה דברי תורה. עצם השאלה זה שנתן לבניך, אז תגיע לשיעור תורה, תשאל רב, לא תשאל רב, אז לפחות יגיע היום ותשאל רב, אבל תדע שהדבר הזה צריך עיון. זה חיים של יהודי. וזה מתחיל, ושנתן לבניך, ותעשה את זה בצורה נחמדה, ובצורה חכמה, ותשתף את כולם בזה, איך, מה, מו, איזה יופי, צעירה, ילדה פה בגן, תראו איזה יופי. רגע, מותר לצייר שמש? בשיעור ציור ותמונה למדנו אריכות רבה בזה. בשיעור ציור ותמונה. ומורחי רב דוד, השם ישמעו וחייהו, מוציא קונטרס שלם רק על הציורים. איזה ציור מותר לצייר ואיזה אסור לצייר, ושמש עם קרניים ושמש בלי קרניים, ובצבע ובלי צבע ובאיזה קונטרס שלם. רק על ציורים, שמש, ירח, כוכבים, צילום מול הנוף. מותר לצלם נוף שקיעה? מותר לצלם זריחה? בור ואמר ארץ לך תלמד תורה. ועוד עולה את זה בבית ככה בגדול. מי שנכנס לבית שלך יודע שעם הארץ גר פה. קודם כל, עוד לפני שהוא מדבר איתך יודע שאיזה אחד שהראש שלו מונח בתותחנים. שם הראש שלו מונח. כמו ראש פגז דעוך. זה מה שמונח פה. מראה לי דרגות, ככה כולו עומד אבו כתף, אבל הראש מחוק. איפה אתה עם תורה מסיני? איפה? בוא תגיד לי, איפה? איפה אתה? איפה משה קיבל תורה מסיני? איפה אתה? מי שותפים לדברים האלה? אבא והאימא שבאים למעבדות, מקבלים שכל, שניהם משתפים פעולה ויודעים שהם שמים את הילד שלהם בגן חרדי, גן דתי, תלמוד תורה, בית היוצר, ואחר כך רק קוצרים נחת בשתי עולמות, נקרא בפנים. מה שאמר שלמה המלך, עמוד בית המלך, מה שאמר שלמה המלך, טובים השניים מן האחד אשר יש להם שכר טוב בעמלם. פירושו, אלה הנינון דה מתעסקין בי אלמה להולדה בנין, אלו השניים הם איש ואשתו שמשתדלים בזה העולם להוליד בנים. דה נינון בנין דה שווקו, שאלו הבנים שהניחו בעולם כשמתו, בגינאון אית לא נגרת באו אלמה. בשבילם, לא עד פה בעולם, גם אחרי 120 פלוס, יש להם יד קלקוטה, שכר טוב בעולם העליון היינו בגן עדן. בגינה הוא ירטינה ואן דילאון חולקה באו אלמה והוקמוה. אחר כך בשבילם יורשים אבותיהם חלק לעולם הבא כמו שלמדנו. רצה לומר, כשהבנים מוסיפים תורה ומצוות בעולם הזה, אז מעטרים בעולם הבא את אבותיהם עם מעשה בניהם. הדוגמה הכי פשוטה, אנחנו ממשיכים למאמר הבא, אבל הדוגמה הכי פשוטה. אתה רואה אחד אומר קדיש, נתקע לו בפה כמו קפצונים, קטל וקטש, לא יודע מה זה, פורים פה, נתקע לו בפה, קטקט, קטקט, קטש, מה זה, שדה מוקשים פה, קטש, קטקט, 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 בערלה, אולי המסכן הזה צריך שיגידו עליו קדיש. האומר קדיש צריך שיגידו עליו קדיש כשהוא חי. השם מרחם, ולא איך לקרוא קדיש הוא לא יודע. קל וחומר, להגות את זה הוא לא יודע. אנגלית הוא יודע, צרפתית הוא למד. זה ישים אותך בכיס הקטן. יהדות א' ב'.
של אמירת קדיש אתה לא יודע. נחת לאבא שלך יש, או כל קדיש שלך מתקרות חרב בתוך הגוף של אבא שלך אחרי שנפטרת. כל המהלכים צוחקים על אבא שלך. הוא בעצמו אומלל, מסכן. לא אמרתי לך שתפסיק לומר קדיש. תתחיל להשתפר. אבל תבין מה אתה עושה, ותדע מה שאתה עושה לאבא שלך, הלוואי והילדים שלך יעשו לך את זה, כי בדור הבא גם את זה לא יגידו לך. קדיש הוא לא יודע. מאשר אחד שלמד קדיש, שמע שיעור תורה שלמדנו במשך כמה שעות ושמו קדיש. מה זה בכלל קדיש? מה זה כל אות בקדיש? היה בשיעור תורה. חזר על השיעור בדיסק, שמע, מה זה קדיש? איך אמר לי מישהו פעם באיזה בית סוהר, 14 שנה אבא שלי נפטר. קדיש אחד לא אמרתי עליו בחיים. שמעתי פעם אחת השיעור הזה, לא הבנתי מה מגמגמים אנשים. שמעתי, הבנתי, עכשיו אני אומר עליו קדיש. יש משמעות, כשאתה בא לשיעור תורה, אתה יודע מה אתה עושה, מה זה הקדיש? מה זה הברכו? מה זה כל דבר ודבר? רק בדרך הזאת. אז יש לך נחת, כשאתה משאיר ילד כזה שיודע מה זה קדיש? הקדיש שלו שם בכיס אלפי קדישים של אחרים. כי הוא יודע מה הוא עושה. ויש עוד דבר, ביום שבת, אחרי שההורים נפטרו והלכו למקומם למעלה, כשהבן, הבת, יושבים בשולחן שבת או לומדים דברי תורה, חידושי תורה בשבת, חידושי תורה פירושו, כל דבר חדש של המתה, נקרא חידושי תורה. מעטרים את האבא והאימא שלך בגן עדן, נותנים להם כתר ואתרות, איזה בן נשארתם. כל מוצאי שבת, איזה שבח עושים להורים שלך שם, כל השנה, מפורש, ואמר עוד. השליח מגן עדן לרבי שמעון, תו שמע נבוצינה קדישה. עוד שמעתי מאור הקדוש, לי כמה יקר על יקר ועטרה על עטרה מעטרן לאבו עדהו ברנשתמן, כי כמה כבוד על כבוד ועטרה על עטרה מעטרים לאביו של אותו אדם שם בגן עדן. בשעת הדה אמר קודשה ברכו, התכנשו למשמע חידושה ומלין חדתין דהור הייתה משמד פלוני בר פלוני. בשעה שהקדוש ברכו אומר לפמליה שלו, התאספו לשמוע חידושים ודברי תורה, שאומרים משם פלוני בן פלוני, שאז מזכיר הקדוש ברוך הוא את שם אביו, לכן מעטרים אותו בעטרה עליונה. כמה עינון דנשקין על ראשי, כמה צדיקים הם שנושקים על ראשו של אבי המחדש. כמה צדיקאי המעטרים בקדנחתין, כמה צדיקים מעטרים אותו כשיורדים מגן עדן העליון, זה כאחול קרון דחול עינון דמשתלין בהורי כיומד לשבתם משאר יומין. אשרי חלקיהם של כל אותם שעוסקים בתורה ביום השבת יותר משאר ימים, כי כמו שקדושת השבת גדולה קדושתה משאר הימים, ככה עוסק בתורה בשבת מעלתו יותר גדולה על מה שעוסק בתורה בשאר ימים. כתב האריזל, כבד את אביך, הנה שמח מצווה זו לשבת. איך מתבצע הכיבוד הורים הכי גדול? והוא כחייב לחדש דברי תורה בשבת. וכשהבן מחדש דברי תורה, מאתרין את האב בעטרות בעולם הבא. לזה שמח כיבוד אב האם לשבת, שרוצה לכבד את אבי ואימו, יזכור ביום השבת ויחדש דברי תורה, וזהו כבודם האמיתי. עוד כתב האריזל, גם מרמוז למה שכתוב בזוהר פרשת שלח, כשאדם מחדש דברי תורה בעולם הזה ביום שבת, מאתרים את אביו כמה תורות בעולם הבא, וזהו זכור את יום השבת לקודשו, לחדש בו דברי תורה. ועל ידיכם תגרום להעתיר התורות לאביך, לכבדו בעולם הבא, לכן שמח כבד את אביך ואת אמך. נמצאת הלמד, אשרי אבא שמשאיר בן, שיושב בשולחן שבת, שמדבר דברי תורה חדשים בשבת, ומה שאתה עושה לאבא שלך, ככה הבנים שלך יעשו לך. זה מפורש. כל אדם מה שמשתדל אחר אביו ואימו, משתדלים הילדים אחר כך אחריו. התחלנו את השיעור, משה קיבל תורה מסיני, והתורה נמסרת מדור לדור, אחד אחרי השני, ואשרי האדם שמלמד את הבן שלו תורה, והוא בעצמו המשה, לבן שלו שממשיך יהושע וכן הלאה. וכשאין לך אחד כזה, אז יש איזה רב, או יש איזה שיעור תורה, או יש מחנך בתלמוד תורה, והוא השליח שלך. לכן מכאן למדנו שחייבים לכבד את כל הגננות והגננים והמורים והמורות וכל אחד שמלמד את הבן שלך תורה. וגם אם הבן שלך בגיל 40 ויש איזה רב שמלמד אותו תורה, הרב ילד אותו, לא אתה. כל המלמד את בן חברו תורה כאילו ילדו. מי שילד אותו והעמיד אותו על הרגליים, ואתה צריך לנשק את הידיים של הרב שלימד את הבן שלך תורה. כי הבן הזה הולך לעשות לך עכשיו נחת. נחת בשתי עולמות. והילד הזה עכשיו שלמד, לא לומד בכל מקום, כי יש לומדים תורה ויש לומדים תורה. יש לומדים תורה בשביל לקבל תואר של טוען רבני. לכן הוא לומד תורה. ויש לומד תורה כדי לדעת לשמור, לעשות, ללמוד ולקיים. כל מה שלמדתי, איך אני מקיים, איך אני עושה.
כשאתה זוכה ללמוד תורה רק על מנת לקיים, על מנת לקיים, באתי לשיעור תורה, מה אני לוקח מהשיעור הזה? מה אני עושה מפה? זה מסירת התורה האמיתית ממשה רבנו בהר סיני ועד היום. כשהילדה שלך הולכת לגן ועושים אותה אימא של שבת, ועושים איזו הצגה, כאילו עכשיו יושבת ומדליקה נרות לרגע וכו', פעם מביאים להם פלסטלינה בצק, אומרים להם כאילו התופח חלות, והילד עושים אותו איזה אבא של שבת כאילו עם קידוש, וחוזרים הביתה עם איזה מוצר, תוצר שעשו. זה הוראה למעשה. זה נקרא מסירת התורה ממשה רבנו בהשתלשלות הדורות עד הדור שלנו. חוזרים הביתה עם יצירה מסוימת, ציירו מצה, עשו אותה מרובעת, ציירו אותה בזה. זה הוראת התורה לדורות למעשה. מאשר לומדים את זה רק תיאורטית, כמו שלצערנו במקומות שהם לא תורה. לומדים רק את החומר תיאורטית, אבל לא לומדים אותו מעשי. כי אנחנו לומדים את הדבר הזה, את התורה מעשית. למדתי, אני רוצה לקיים. יש הרבה דברים שכולנו רחוקים מהם. יש אדם שבחיים שלו לא שמר שבת ולא כלום, ופתאום מגיע לשיעור תורה ומדברים איתו כרגע על להתגלח בתער. כמה זה חמור להתגלח בתער. ומי שמתגלח בתער, שמע, קודם כל, אתה צודק, צריך לקיים, אבל שאיפה צריכה להיות. בעזרת השם, יזכני השם יתברך שאני אגיע גם לזה. גם אם לא קיימת, איך שאתה יוצא מהשיעור עכשיו את התער, אבל הבנת, מה שאמרו פה זה דברי אמת. ואם בורא עולם שברא את העולם מבין שזה מזיק וזה מועיל, אז מי אני? ואם הוא נתן פקודה כזאת, הוא יודע בדיוק מה. ואם יש לי יצר כזה גדול, אנא ריבונו של עולם, תזכה אותי. במהרה לתקן גם את זה. תנחה אותי בדרך נכונה. לא תמיד מי שמגיע יכול ברגע לבלוע את הכל הלכה למעשה. אבל לפחות שאיפה למעשה חייבת. וברגע ויש שאיפה למעשה, הלוואי עליי, והלוואי וזה יקרה. היי, תזכה אותי ריבונו של עולם, ומה עוד אני עושה בשביל זה, ואתה מתפלל על זה ורוצה. גם אם אתה כרגע לא בפועל ביצע, אתה ממש אחד על אחד. אבל זה נקרא הלכה למעשה. יבוא היום ותקיים גם את זה, בעזרת השם יתברך, ולאט לאט תתקרב, וזה נקרא משה מסר תורה מסיני. רבותיי, כל הגאולה שלנו, שעתידה להיות, תהיה רק בזכות לימוד התורה שמתקיים ושיננתם לבניך. כי אם אין גדיים, אין כבשים, אין את הדור של העתיד. רק כאשר יש את הגדיים, יש את הכבשים. והגדיים, הילדים הקטנים, עושים את מה שהכבשים מורים להם הגדולים. ילד שרואה אבא הולך רק שבת בבוקר לבית כנסת, מה אתה מצפה שהילד ילך גם בלילה וגם בצהריים? אחרי שהוא רואה את האבא הולך בקושי בבוקר? אתה האבא צריך לתת דוגמה. אם אתה רוצה שהבן שלך יהיה 100%, אתה צריך להיות 120%. אם אתה תתנהג 70%, הוא יישאר על 50%. אם אתה תתנהג על 30%, בקושי הוא יישאר 10%. רואים את זה בפועל. כשבעוונותינו הרבים, בעקבות, לא ניכנס כרגע, גזירת הפופקורונה שהייתה וכו', והיו כאלה שסגרו בתי כנסיות, או אמרו להתפלל בחוץ וכו'. מבוגרים שלא הלכו ונשארו בבית, הילדים למדו מהם. ואלה שלמדו, פעלו בחוץ, עד היום הזה גם נשארו בבית. אבל אלה ששמעו למי ששמעו, והתאמצו ולא ויתרו על מניינים ועשו מה שצריך, ברוך השם, הילדים נשארו במסילת הקודש. כל דבר ודבר, אם אתה תגיד קשה לי, מה אתה מצפה שהילד שלך יגיד? אם אתה יושן בבית, מה אתה מצפה שהילד שלך יקום? נו ברצינות. לכן, החינוך הראשון לפני כולם, זה ההתאמצות של ההורה והמסירות נפש. זה השיננתם לבניך הגדול יותר מכל דבר. וכשרואים אותך, אז יש סיכוי שהעתק הדבק ילך באחוזים מסוימים לילד. וכשיש גדיים, יש כבשים, ויש וכו' וכו', כי זה התחיל באמת מהכבשים הראשונים, ושיננתם לבניך, וכך תבוא הגאולה. ולא משנה כמה יישארו. כי בימיו של ירובעל של גדעון, מתוך כל עם ישראל נשארו רק מספר מאות. כל העם נכחד. מי שהמשיך את המסורת זה מספר 200, 300, אלה שהמשיכו את המסורת. כל העם נכחד. ביציאת מצרים לא כולם יצאו. אחד חלקי 50, אחד חלקי זה, לא כולם יצאו.
גם בדור שלנו, אם אתה חושב שכולם הולכים לקבל פני משיח, תשכח מזה. יהיו הרבה שיהיו עסוקים בהפגנות מול הכנסת או בתוך הכנסת או מחוץ לכנסת, הם בעבודה זרה איתם ביחד, מיני ובה. יהיו עסוקים בשטיות שלהם שם. יהיו רק מתי מספר שהראש שלהם נשאר עדיין עם אלוקיהם. ולא מעניין אותה מעבודה זרה הזאת, או מהתעודת זהות הזאת, או יהיה דמוקרטיה או דיקטטורה. ואפשר לחשוב שכרגע אין דיקטטורה. גם כרגע עושים מה שרוצים בלי לשאול אותך על ימין ועל שמאל, ומצפצפים עליך מנהלים, המנהלי, כשבא להם עושים מה שהם רוצים, דברים בטלים. לכן, אל תעסיק את הראש שלך בדברים האלה. תעסיק את הראש שלך, משה קיבל תורה מסיני, ואיך אנחנו מנחילים את התורה לבנינו הלאה. ובזכות זה נזכה שבאמת יגאל מי שישרוד. לא כולם, מעטים, אבל מי שישרוד יהיו אלה ששיננתם לבריך. עד כדי איפה מועטים, תכף נקרא את המאמר הזה עד סופו, עד כדי איפה מועטים. אחד מעיר ושניים ממשפחה. כך מפורש בפסוק לגודל המיעוט. לא כולם יקומו, לא כולם יהיו בתחיית המתים. לא, מחלל שבת לא קם בתחיית המתים. רגע, אבל זה אבא שלך, זה הבן שלך. משה רבנו במדבר, פסוק מפורש בתורה. האומר לאבי ולאמו לא ראיתי ואת אחיו לא הכיר. בחטא העגל, אומר משה רבנו, כל אחד ירים חרב. וזה לא משנה אם זה אבא שלך וזה לא משנה אם אחיך. מי שעבד עבודה זרה נכחד. בחטא העגל הם נפלו. האומר לאבי ולאמו, את אביו לא הכיר ואת אחיו וכו'. לא מכיר לו את האבא שלך ולא את אחיך. הפסוק אומר בספר תהילים, אח לא פדו יפדה איש. אח לא פודה את אחיו לעתיד לבוא מפורש ממנו. זה לא משנה שהייתם שתי אחים והייתם אוהבים, ואתה אבא שלו והוא הבן שלך, ואהבתם ביחד וישנתם ביחד וקמתם. הוא הלך בדרך המלך, הוא קם. הוא לא הלך, הוא לא שרד. השושלת לא ממשיכה משם. רק מבשיננתם לבניך בדרך הזאת, יש סיכוי לאבות ובנים. אומר הזוהר הקדוש, רבי יוסי בן חלפתא. הווה יטיב כמד רבי יצחק, היה יושב לפני רבי יצחק, אמר לשאל ממנו, מי דשמיע ללמור, האם נשמע למורי טעם, על מה התארך יומה דמשיחה מן גלותה? למה התארך היום של ביאת המשיח מן הגלות הזו? אמר לרבי יצחק, לא התארך אלא על ביטול הוריתה, לא התארך הגלות אלא על אבון ביטול תורה. דאחי שמענה, כי כך שמעתם הרב אמנון הסבא שאמר, תלת הגלויות גלו ישראל, שלוש גלויות גלו ישראל. וחזרו בזכותם דתלת האבות, וחזרו בזכותם של השלושה האבות, וגלות הרביעה. הגלות הזאת שלנו הרביעית, בזכות מה נגאל? בזכות עד משה התחזרו. מגלות הרביעית יחזרו בזכותו של משה. איזה משה? לא משה דיין, חביבי, חסבי. בזכותו של משה שקיבל תורה מסיני. בזכותו, חביבי, כן. תח ואחזה לך. בוא ואראה לך, דלי גלו ישראל עליך ביטול תורה. כי לא גלו ישראל אלא לבון ביטול תורה שנאמר. ויאמר אדוני על עוזבם את תורתי. אמר הקדוש ברוך הוא בגלויות הראשונות חזרו בזכות מה אברהם, יצחק ויעקב. אבל עכשיו בגלות הרביעית שלנו, מי יוציא אותך מהפיגועים, הפלסטינים, מכל מה שיש, הגלות הרביעית שלנו. הם חטאו בתורה שנתתי למשה, שלא עסקו בה כראוי. והילדים שלנו הם ערבים שלנו, וכשאתה לא חוטא זה מה שקורה. ונקראת על שמו של משה שנאמר זכרו תורת משה עבדי. כעד יטובון והתעסקון בתורתו, כשישובו והתעסקו בתורתו של משה, בזכות משה אני גואל. כתב האור החיים הקדוש בזה לשונו, לזה נתארך הגלות, כי כל עוד שאין עוסקים בתורה ובמצוות, אין משה חפץ לגאול עם בטלני מן התורה. מי צריך? יש מספיק סינים, מספיק יפנים, מספיק זה, מי צריך? מי צריך יהודים? סוף דבר הכל נשמע, אנחנו עומדים לסיים בתפילה. קודם כל מעשית למדנו. מה תכלית החיים פה ומה הטובה הכי גדולה שאדם יכול להשיג פה בעולם? זה בן שהולך בדרך המלך. זה הנחת הכי גדולה, הנכד שהולך בדרך המלך. אין עושר יותר גדולה מזה. מתחתן לא בהתבוללות, הולכת לא עם חבר. אלא חבר אני לכל אשר ראוך על פי תקנון התורה, המלך מחבק אותם. אין טובה לאדם יותר מזה. בנים כאלה, חתנים כאלה, קלות כאלה. והכל מתחיל איפה שמת אותם כשהם בקטנותם, ואיך היית ושיננתם לבניך. הרבה חורים יש בבית ובמשפחה, שיוצא אחד על אחד לאבא להיות עם בנו, לאמא להיות עם בנה, עם ביתה. השאלה על מה אתם מדברים אז?
על לשון הרע, על רכילות, על פוליטיקה, על כל מיני שטויות והבלים, או שמכניסים שם דבר תורה. אם הכנסתם דבר תורה, את אנוכי השם לוקחם לכם. לוקחה הכנסתם, ושינתם לבניך. וגם בדור שלנו זה מציאותי, כפי שהראינו. גם בדור שלנו. והתורה נתונה לכל אחד, ואין טאבו לאף אחד בבעלות, כמו שכתב הרמב״ם, בסוף הלכות שמיטה ויובל. כתר תורה וכתר כהונה וכתר מלכות. כתר כהונה, לא כל אחד יכול להיות כהן. רק שבט לוי יכולים להיות כהונה. כתר מלוכה, לא כל אחד יכול להיות מלך. רק מי שבא מזרע יהודה. אבל כתר תורה מונח ועומד. כל מי שרוצה לקחת, יכול לקחת. מי שרוצה רק לזכות, איך עושים את זה? בוא למעבדה, בוא פה לשיעור תורה. לא, יש יום, 1,000 ספרי זוהר. מי שגורס 1,000 ספרי זוהר, יביא את הגאולה. תהיה מגרסה של זוהר. אתה חושב, לא תקבל פרומיל ממה שקיבלת פה בשיעור. פה לא למדו 1,000 ספרי זוהר, אבל למדו 1,000,000,000 ספרי זוהר למדו. פה ישבו על כמה מאמרים, הבינו את תכלית החיים, את הנחת הגשמית ואת הנחת הרוחנית, שלך ושל כל המשפחה ושל כל האומה כולה. ועוד הזדמן מפי שמיה בליל הולדה של משה רבנו, שוודאי אור נשמתו מתנוצץ כאן בשיעור. אמן. ברור, בעזר השם יתברך, זכרו תורת משה, ועומד מליצי אושר על כולנו, הרעיה מאמנה. אנחנו נחתום בתפילה לפני בורא עולם, א', לשמור על הקיים שנתן לנו ושייתן לנו, בעזרת השם יתברך. ואם קרה ויש בנים שובבים, שובו בנים שובבים, בנים, נכדים, קרובי משפחה, התפילה שלנו, ושבו בנים, מגבולם ברחמים, ובקרוב אמן. התפילה שתכף נקרא ביחד, ואיתה נסכם את השיעור בעזרת השם יתברך, כל אדם יכול לקחת את הקונטרס הזה לביתו, יוכל לקרוא את זה מתי שהוא רוצה, בוקר, ערב, צהריים, שבת, חול, קברי צדיקים, בתוך תהילים, אחרי תיקון הכללים, מתי שאתה צריך, איש, אישה, לא משנה. גם אם לא התחתנת לבינתיים, אני כל השיעור דיברתי אחרי החתונה, כי פה הכל גלוי וגדוע לפניי, שלא נשאר פה שריד ופליט, שלא התחתן בעזרת השם. ומי שעדיין לא, כנראה שהוא כבר על תקן, כבר עם רגל וחצי בתוך החתונה, בעזרת השם יתברך. יכול להתפלל כבר מעכשיו, בעזרת השם יתברך, ואז יזכה, כמו שאמרתי בתחילת השיעור, יש אנשים שהקדוש ברוך הוא בכוונה עיכב אותם, שאלו באמת מה עושים אחרי החתונה, ולא סתם נוחתים לאיפה שנוחתים. תודה לבורא שזיכה אותנו להגיע לשיעור תורה, וכך הזכנו לאללה, ונזכה לגאולה קרובה ברחמים. אמן. נקרא יחד, בעזרת השם, את התפילה ובנסק. ריבונו של עולם, זכן ושיהיו בנינו מהירים בתורה, ומהירים בפרם וסגרם, בעלי מידות טובות, ועוסקים בתורה לשמחה, ותן להם חיים ארוכים וטובים, ויהיו ממלאים בתורה ובחוכמה ובירת שמיים, ויהיו אהובים למעלה ונחמדים למעלה, נשיא להם עין הרע ויצר הרע וכל מיני תורעויות. יהיו להם פושים בריאים לעבודתו, וזכן ברחמי הרבים שתמלא מספר ימינו מערכות ימים ושנים, בטוב ובנעימים, ואהבה ושלום, ונזכה לגדל כל אחד מבניי וכל אחד מבנותיי לתורה לחובה ולמעשים ציפים, ותזכי לכל אחד מבניי את בן זוגו ולכל אחד מבנותיי את בן זוגה, ולא יודחו לפני אחרים חופשי שלום, ברך מעשה עליהם ותן להם מועה ומתן ועין יפה. ונוכל לקיים אשר אנחנו מבטיחים ניתן להם בלי נדר, ולעשייה מצלוגם בימי הנעורים, בנחל וברווח ומתוחה, ומהם יצאו פירות טובים ובנים צדיקים, זוכים ומזכים לכל ישראל. ולא יתחלל שמחה גדול לידינו, ולא על ידי זאת לזכות ושלום, ומלא כל מי שמקבל בטובה ובריאות, והצלחה וכל טוב, ויתגלל כבוד שמחה הגדול, ותודות וברכה על ידינו ועל ידי זרים ומזכות אבינו, אמן כן ורצון. גאו לרצון, וכי ביגיוני ולפניך, אברה איסורי, גאו עלי, וחזקה בנקשה וברצה, כדוש בשבול.